ערב טוב לכולם. פעם ראשונה אנחנו פה ביבנה, ברוך השם. אין כיף יותר גדול בעולם לבוא לראות מקום כל כך מלא בצעירים וצעירות. דור העתיד של עם ישראל מתקרבים לקדוש ברוך הוא, ופשוט, פשוטו כמשמעו, מצילים את עם ישראל מקליה. זה הפשט פה. אם חס וחלילה הדור לא יתקרב ולא יתחזק, הזקנים יעברו מן העולם, והדור הצעיר יהיו גויים, ועם ישראל, השם ירחם, הלך לעזאזל חס ושלום. לכן חייבים להציל את הדור החדש שגדל כאן במדינה, עם תרבות של גויים, עם טלוויזיה של גויים, עם בתי ספר של גויים, עם מאות אלפי גויים שיבואו למדינה והשתרשו כאן בכל פינה ופינה, ולנסות להציל, לעלות לאונייה כמה שיותר אנשים, כי השאר טובעים. כי אם לא ככה, מה יהיה באמת? אם לא ככה, מה יהיה? אם הצעירים לא נציל אותם, נכניס אותם קצת לישיבות, נוציא מהם רבנים, אין לעם ישראל עתיד. יותר ממה שעם ישראל שמר את השבת ואת התורה, התורה והשבת שמרו את עם ישראל. בלי תורה ובלי שבת לא היה היום עם ישראל. אם לא היו בעולם שומרי מצוות יהודים, עם ישראל לא עלינו, היה נעלם כבר. מה שהחזיק את עם ישראל זה רק התורה והדת. בלי הדת לא היה נשאר יהודי אחד בעולם. זה לא מלמדים כאן בבתי ספר. כולם צועקים ונובחים נגד החרדים, ויש לפעמים גם סיבות מוצדקות. מה שאמת, אמת. אבל בסך הכל, אם לא היו חרדים שמסרו נפש כדי להעביר את התורה מדור לדור, לא היו יושבים כאן אף יהודי במדינה הזאת. מי שבא למדינה הזאת והקים אותה, לא לשכוח, זה אך ורק חרדים. 1880 חרדים אשכנזים באו מאירופה, יואל משה סלומון, זרח ברנט, וכל החבר'ה מהשיר של אריק איינשטיין. בבתי ספר לא מלמדים שהם היו חרדים רבנים, רק אומרים שבאו יהודים מאירופה, את הפרט הכי חשוב השמיטו. לא סיפרו שהיה להם זקנים, פאות, והם עזבו את החיים הנוחים שלהם באירופה ובאו לכאן עם המלאריה ועם השחפת, והרבה מהם מתו פה וקנו את האדמות פה מערבים בגרושים, אדמות שעולות מיליארדים של דולרים, קנו במאות דולרים פה. כל תל אביב, ראשון לציון, פתח תקווה, ראש פינה, דגניה, הם הקימו את הערים הראשונות פה. אם לא היו חרדים, לא הייתה מדינת ישראל, ואל תיתנו לאף אחד לספר לכם את הבלוף הזה, שהם הקימו את המדינה, חס ושלום, זה לא נכון. רק אחר כך באו הרבה קומוניסטים מרוסיה ופולין, והשתלטו פה על הכל, בנו קיבוצים, מושבים, הביאו את התרבות הרוסית, פנקס אדום, מסתדרות. ואז כשבאו התימנים, הוא שמע תימנים, הוא נבעל על השלט. לקיצור, כשבאו התימנים, הרי התימנים מעולם לא חיללו שבת. זו הייתה העדה הכי קדושה בכל העדות. בתימן עד היום מעולם לא היה מחלל שבת. כשהגיעו לכאן התימנים בשיא התמימות, הם היו אנשים פשוטים, תמימים, עובדי השם, בלי חוכמות, בלי תוכיח לי, לא מאמין יש בורא לעולם, מה עזוב אותך, אני אתאיסט. זה לא היה אצל התימנים השטויות האלה. כולם היו אנשי עמל, כל אחד היה לו את החמור שלו ואת האבן ואת הגעד ואת העץ לימונים ואת הגמרא. זה החיים שלהם היה. לא ידעו מה זה טלוויזיות, כמובן מחשבים עוד לא היה. הגיעו לכאן למדינה בהתרגשות נוראית, סוף סוף זוכים אחרי יותר מ-2000 שנה להגיע לארץ הקודש, ואז חיכתה להם הפתעה מרה. מרה. איך שהגיעו לכאן, תראו את התמונות, יש וידאו על זה. לא צריכים להאמין לי. תסתכלו. התכופפו התימנים ונשקו את האדמה, ואחרי 10 דקות עמד כאן בן גוריון וכל החיילים והחיילות הציונים,
וגזרו להם את הפאות בכפייה. והיום אומרים יש כפייה חרדית, את זה לא מספרים בבתי ספר. הורידו להם את הפאות, אמרו להם כבר נגאלתם, המשיח הגיע. הגעתם כבר לארץ הקודש. שמו אותם בכל מיני מעברות, והיו צריכים עבודה, ואמרו להם מי שרוצה עבודה חייב פנקס אדום. אי אפשר בלי הסתדרות, אי אפשר עבודה בלי הסתדרות. אז התימנים המסכנים מה עשו? שבת לא היה להם, שבת אחת היו, לא היה שבוע, לא היה להם עבודה, כי הם לא יעבדו בשבת, הכריחו אותם לעבוד בשבת, בקיבוצים, במושבים, בחקלאות. אמרו מה זה שבת, איך נעבוד בשבת? אמרו לא צריך, כבר נגאלתם, אתם בארץ. שבוע לא היה מה לאכול, שבועיים, שלוש, מה יעשו? הילדים גובים ברב, אין עבודה, אתה רוצה פנקס אדום, חייב לעבוד בשבת. לוקחים אותך על האוטובוס, ואיך תעבוד בשבת? אחרי 2500 שנה שהיו מתים ולא מעיזים לחלל שבת, הכריחו אותם בכוח לחלל שבת, וככה עשו גם לחלק מהמרוקאים ושאר עדות המזרח שהגיעו לכאן, שמו אותם במעברות, והכריחו אותם לעבוד בכל מיני עבודות, ואחרי דור או שניים כמעט כולם נהיו חילוניים. זו הייתה התוכנית, זה לא היה מקרי, זה מלכתחילה הייתה התוכנית. אמרו אנחנו נקים כאן מדינה של גויים בשיטה של רוסיה, קומוניזם. מה זה קומוניזם? אנטי אל, אסור להזכיר את האל, כולם למען אחד, אחד למען כולם. ולכן כביכול ברוסיה הממשלה הייתה בעל הבתית של כל האדמות, של כל המפעלים, עד שהקומוניזם התמוטט וכל הבלוף שלהם התפוצץ. היום אתם רואים מה הולך שמה, אבל עד אז זה ככה היה עובד, והם הביאו את השיטה משם לכאן, וכפו עלינו ללמוד דברים של רוסים. כל המוזיקה העברית שלמדנו בבתי ספר, אני ואלה שהם בגילי בתור ילדים, שירי ארץ ישראל, זה הכל שירים של רוסים ופולנים, של גויים, ששמו להם מילים בעברית. זה לא מילים שבאמת של עבריים, לקחו מילים של גויים, שירים של גויים, החליפו להם את המילים, זהו. ואלה השירים הלאומיים, הכל היה ככה. ואז התימנים שבאו, אז הכריחו אותם להתחיל לעבוד, ואני לא צריך להגיד לכם מה קרה. הנה שני דורות לאחר מכן, תסתכלו מה הולך בבתי הסוהר, מפוצצים בתימנים ובמרוקאים. שני העדות הכי קדושות שהיו, שהגיעו לכאן כמעט כולם דתיים, כולם אוהבי השם, כולם אנשים טובים, פשוטים, עם יראת שמיים, כפו עליהם בכוח, והבנים והנכדים שנולדו כאן, וגם כן חלק מהפרסים, רק שאצל הפרסים ואצל העיראקים, קלקלו אותם כבר בפרס ובעיראק, לא חיכו להביא אותם לפה. פתחו להם בתי ספר אליאנס, לפני 120 שנה, בבגדד ובפרס, ושם כבר שמו בנים ובנות בבתי ספר חילונים, הוציאו אותם מהישיבות, נעזור לכם לעלות לארץ ישראל, שמו אותם בנים ובנות, והרסו את הדת בבגדד. יש עיראקים שהם כופרים בכל התורה. למה? הם כבר שבע דורות מנותקים מהקדוש ברוך הוא. זה נדיר בעדות המזרח, שבע דורות אין להם השם. הבן, האבא, נך, הסבא, אבא שלו, עד תקופת הבן איש חי. וככה בפרס, שני סוגי פרסים, המסורתיים, האוהבי דת, ואלה שהם אתאיסטים, שונאי דת, משלמים מיליונים כדי לעקור את הדת בלוס אנג'לס, בכל מיני מקומות, לכל מיני רבנים רפורמים, שחס וחלילה הקהילה הפרסית לא תהפך לשומרי מצוות. מיליונים הם משלמים לכל מיני ליצנים שיבנו להם בתי כנסת, שיבואו הפרסים בשבת עם מכונית, שחס וחלילה לא יבואו אלינו, שאצלנו צריכים לשמור שבת, אצלנו הם יאכלו כשר, אצלנו צריכים להתלבש צנוע, זה התורה, אנחנו לא בעלי בתים של התורה. אבל זה המציאות, אותו דבר בתי כנסת של עיראקים, אותו דבר, ועל ארצות אשכנז בכלל אין על מה לדבר, שם זה כבר מעל 200 שנה הקלקול התחיל. וככה הרסו את עם ישראל, ובסוף יש להם עוד את החוצפה היום להגיד כפייה חרדית. איזה עוול, עוול שזועק לשמיים כזה, אני לא זוכר שראיתי אי פעם. רצחת, ירשת 100,000 פעמים, לא רק פעם אחת,
ובסוף אתה עוד מעיז להגיד כפייה דתית? מה כפייה דתית? שאנשים רוצים לקיים את רצון אביהם שבשמיים? גם זה לא נותנים בכוח? זו הייתה המציאות. זו הייתה המציאות, רבותיי. אבל מה? הנה, דור שניים התחילה התעוררות המונית. היום הלכנו עם הילדים, פעם ראשונה הבאתי את הילדים שלי לארץ. היום פעם ראשונה, השבוע, הם הגיעו לכאן. והלכנו לסיור בירושלים. והלכנו אולי שעתיים, הסתובבנו בעיר העתיקה. אולי איזה 70-80 איש עצרו אותי, לא יכולתי ללכת. שני צעדים, קופץ עליי שני אנשים, קופצים שניים. עוד צעד וחצי, עוד שלושה. עוד צעד, תמונות, נשיקות, חיבוקים, בחיות. איפה אתה? קנדה. איפה אתה? בלגיה. מאיפה אתה? לונדון. מאיפה אתה? דרום אפריקה. מאיפה אתה? צפת. מאיפה אתה? זה תל אביב. בכל העולם! אנשים חזרו בתשובה מהדיסקים, הדיסקים שאתם חילקתם פה מיליון, עשו מהפכה ענקית בכל העולם. זה לא רק פה, זה גם משפיע על אנשים, הלכו ליוטובים. אי אפשר לספור כמה אלפים של אלפים חזרו בתשובה כל חודש פה, שהתחילו לשמור שבת. המושג לחזור בתשובה הוא קצת מסובך, זה לא כל כך פשוט. זה לא מספיק רק לשים קצת כיפה ואני יודע לשמור שבת ותפילין וזהו. יש תהליך של שנים שמתחזקים, מתקרבים לקדוש ברוך הוא. אבל לפחות דבר אחד כבר הושג. יש מאות אלפי אנשים יהודים בעם ישראל שלא ידעו בכלל מה תכלית החיים. והיום לפחות הם יודעים מה תכלית החיים. אז מה השתנה? הוא עדיין חלל שבת. אדם שגילה מה המחלה שלו, יש סיכוי שהוא יום אחד יתרפא. אדם שלא מודע למחלה שלו, אין שום סיכוי שהוא יתרפא. רק אדם שמבין, אני חולה, יום אחד יוכל לצאת מזה. היום היינו בירושלים, אז יש איזה בן של חבר שלי אחד, וראיתי שהילד הזה חובב ממון. הוא אוהב כסף. כל הזמן רוצה כסף, כסף, רק על כסף מדבר. מצד שני ראיתי גם שנותנים לו כסף, הוא גם נותן לילדים האחרים. אז אמרתי לו, תראה, אתה ברוך השם מצד אחד חומד ממון, אבל מצד שני אתה גם לארג' נותן. אז הוא פתח בנאום, אומר, כן, אני בישיבה שיש לי איזה משהו ואני קונה, אני תמיד מחלק לכל החברים. אז הוא אמר לי עוד משפט, הילד, ילד קטן, אני לא יודע, הוא קצת אחרי בר מצווה. הוא אומר לי, אני לא יודע למה יש לי כזו חמדה לממון. הוא אומר, אני לא יודע למה יצאתי ככה, אני אוהב כסף. ילד קטן. אז אמרתי לו, אל תדאג, אתה לפחות הבנת שיש לך בעיה, אז אתה תצא מזה עוד שנה, שנתה. כי הבנת שיש לך בעיה. רוב הילדים שאוהבים כסף, הם רואים בזה בעיה? להפך, עד רבה, תדרוס את העולם. אבל הוא כבר הבין, משהו אצלי לא בסדר. יום אחד הוא יתקן את זה. מי שמתקן, מתקן. רק אחרי שהוא מבין שמשהו אצלו לא בסדר. אנחנו ניצבים עכשיו בתקופת ספר דברים. משה רבנו דיבר את ספר דברים חודש לפני פטירתו. 120 שנה משה רבנו חי. כל ספר דברים, התקופה היא חודש ימים. חודש ימים, צוואה. למה הדבר דומה? יש אבא של משפחה, יש לו בנים, נכדים, הרבה צאצאים. כל החיים הוא זרק להם ככה מילים, למה אתם לא דתיים, למה אתם לא באים לבית הכנסת, תפילין, שבת, פה ושם זרק. חודש לפני הסוף, איך אומרים, ירד עליהם חזק. כל יום, כל שעה, רוצה שכולם יבואו מסביבו, נותן להם שיחות מוסר. לפני שהוא עוזב את העולם, למה? זהו, אם לא עכשיו, הם מתי? שאלו את החפץ חיים, תגיד, 2000 שנה אנחנו סובלים, עוד מכה, עוד מכה, בגלות, היהודים מפוזרים, סובלים בלי סוף. למה לפני שיבוא משיח, הסבל יתגבר שבעתיים? גוג ומגוג, מיליארדים של הרוגים בעולם. תקראו בזכריה י"ד, אם אתם בעלי לב חזק ואנשי אמת ואמיצים, שומעים טוב? תפתחו ספר זכריה, זכריה י"ד,
ושם מתואר סוף העולם. זה אחד הנביאים. תראה, מה, מתאר לך את סוף העולם. והיום אין בכלל קושייה על הזכריה הזאת. לפני 100 שנה שקראו את זה בעולם, היו אומרים, מה זה? זה מדע בדיוני, מה? איך יקרה כזה דבר? בתוך כמה דקות 4-5 מיליארד איש ימותו? איך יכול להיות כזה דבר? זה אז היה חץ וקשת ורובים עם מפקד שריפה. זוכרים את הימים האלה? אז עכשיו בן אדם קורא בתנ"ך שהנביא היהודי אומר לו שלפני שיבוא משיח, בתוך כמה דקות הקדוש ברוך הוא יחלש שני שליש מהאנשים בעולם, ואת השליש השלישי הוא יעביר במסננת, כמו שצורפים את הכסף באש, לאט לאט מתפטרים מכל הפסולת, ככה יהיה הניקיון לקראת הגאולה, ששם רק הצדיקים יגאלו, היהודים הצדיקים והגויים הצדיקים. יש גויים צדיקים שיגאלו ויש הרבה יהודים שלא יגאלו. אין פה דיסקרימיניישן, אין אפליות. מה? כל אחד מקבל מה שמגיע לו, בין והוא יהודי, בין והוא גוי. גוי ששומר שבע מצוות בני נוח, אוהב את השם, מאמין באל אחד ואינו עובד עבודה זרה, יגאל בימות משיח. וגם כשהוא נפטר מן העולם, יש לו גן עדן של גויים. ויהודים מחללי שבת, גם אם עם הלב הכי טוב שראית, טובים, הגונים, ישרים, בעלי חסד, לא מזיקים לאף אדם, ותרנים, לא אנשי מלחמות, אינטליגנטים, מלומדים, תואר, אוניברסיטה, רופא, מרפא חולים, אני יודע מה, תומך בכל אבא שלו ובדודה שלו ובאחים שלו מה זה? זה חילוני לתפארת. מחלל שבת, הלך עליו לעד ולעולמי עולמים. שכולכם תבינו מה זה חילול שבת. מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר, בדיוק כמו עובד עבודה זרה, כמו סינים שתחווה לפסלים, כמו נוצרים שמשתחווים לישו ולכל השטויות שלהם. זה מה שכתוב בתורה. אני לא כתבתי את התורה. אם אני הייתי כותב את התורה, הייתי אומר, ריבונו של עולם, הגזמת קצת, החמרת קצת יותר מדי, תראה, יש חילונים נחמדים, אז הם באים לבית הכנסת במכונית, מה, תרד עליהם ככה לעד ולעולמי עולמים? תן קצת איזה פתח. אבל מה אני אעשה? שהקדוש ברוך הוא כתב את התורה, הוא לא התייעץ איתי. או לפחות לא זכור לי שהוא קרא לי לבית דין של מעלה ושאל מה דעתי. אם זה היה תלוי בי, הייתי מקל. אומר, תעביר פה ותעביר שם ותקל גם קצת פה. אז אולי המשימה הייתה קצת יותר קלה. אבל המציאות היא, זה מה שיש. באנגלית אומרים, משפט מעניין, If you can't beat him, join him. לנצח את השם במלחמה אתה יכול? לא. כדאי לך להיות בצד שלו. שבא עבריין לשכונה, אני זוכר, אנחנו היינו ילדים, איפה גדלנו? בת ים. היה אחד עבריין בבת ים, מה? היום הוא צעצוע לעומת העבריינים של היום. הנה, ארז יגיד לכם. אבל בלי שמות. היה אחד כיתה ח', גיל 13, יום אחד בא לבית ספר עם סיגריה. כל בת ים רעשה וגעשה. ילד בן 13 מעשן, כיתה ח', כל ההורים ישר תפסו את הילדים לשיחה. בשקט, מי שצריך להזיז את הרכב, בשקט. אז אותו אחד הטיל אימה על כל העיר. מה, כל כך הרבה אנשים חונים על המדרכה? מה הולך פה? עד איפה המדרכה הזאת מגיעה? טוב, בקיצור, אז אותו אחד, כולם כבר רעדו ממנו. כולם רעדו ממנו, המוצער. אל תתעסק איתו, אם הוא בא עם הכדור, אל תשחק איתו, תתרחק, איפה שיושב, אל תשב איתו, רעדו ממנו. למה? היה מעשן סיגריה. היום ילדים בכיתה ח' בישיבות הכי טובות כבר מתחילים לעשן, ולא עושים מזה רעש גדול. הדור הולך ומדרדר בצורה פראית. מאוד מאוד, לא סתם כתוב בחז"ל,
לפני שהמשיח יבוא, פני הדור יהיה כפני הכלב. דווקא בחרו כלב מכל החיות, כי כלב הוא עז פנים. מה זה עז פנים? לחזיר אתה מכניס ביתה, הוא לא זז. סוס אתה נותן לו ביתה, הוא לא זז. פרה תיתן לה ביתה, היא לא זזה. כל חיה שתיתן לה סתירה, ביתה, לא זז. תעמוד בכלוב של נמר, תן לו ככה מכות על הכלוב, הוא לא זז, הוא אוכל בעולם שלו בכלל. לא מתייחס אליך בכלל, איך אומרים, לא רואה אותך ממטר. אבל הכלב, רק הסתכלת עליו, הוא מוכן לרצוח אותך. וואו, וואו, קופץ על הגדר, 3/4 שעה, שעתיים, שלוש, מה קרה? איזה זקן מסכן עבר עם מקל. וואו, וואו, מה קרה? זה מה שיהיה לפני ביאת משיח. האיש את אחיו חיים בלעו. כתוב בפרקי אבות, תכף נחזור לעבריין מבת ים, אבל בפרקי אבות כתוב ככה, אלמלא מורה מלכות, כולם מזלזלים, משטרה, בית משפט, מה לנו ולזה, במיוחד החרדים. מה אני מאמין בחוקי בית המשפט? זה חוקים של גויים, מה? הם כופרים בתורה, השופטים בכוונה מתנכלים לשומרי מצוות, אבל דבר אחד שוכחים, בפרקי אבות כתוב, אלמלא מורה מלכות, איש את אחיו חיים בלעו. אז אני פעם נתתי דרשה רק על הפסוק הזה, על המשפט הזה. מה אמרתי? אמרתי, מה יקרה אם אובמה, אם חוסיין אובמה, יודיע עכשיו באמריקה, שיש שביתה של המשטרה לשעתיים. שביתה של משטרה בארצות הברית של, לשעתיים. מה הפירוש? אומר רבותיי, עכשיו 21:30 בלילה, עד 23:30 בלילה, כל המשטרה מושבתת. אין שוטרים בכבישים, אין שוטרים ברכבות, אין שום דבר. כל המצלמות, הכל כבוי. מה שיקרה בשעתיים האלה, בלתי שפיט. אין על זה משפט, אין מה לעשות, שביתה, הכל הולך לשביתה. מה יקרה? בתוך פחות משעה כל העולם יחרב. איך הלכתי כזה רחוק? תגיד, יש סקנדל באמריקה, תגיד שיהיה אלפי הרוגים, תגיד זה, אבל למה כל העולם יחרב? מה, יגיעו הצין? התשובה פשוט מאוד. איך שאובמה הודיע את זה, יש לך 400,000 איש באמריקה, כל אחד מהם יש לו לפחות אויב אחד שהוא מת להעלים אותו. ודרך כלל זה גרושתו, או אמא שלה, או השכן, או השותף לשעבר, או השוטר שסיבך אותו. כל אחד יש לו רשימת חיסול. שעתיים, עכשיו זה אמריקה, זה לא פה, פה עוד יש אנשים עדינים. ישר ייצאו כל המופרעים לרחובות, טה-טה-טה-טה, יריעות כל מקום. כבר יש לך חצי מאמריקה מתים. אבל ימותו אנשים חשובים, יתחילו לשדוד חנויות, יפרצו לבנקים, יגנבו משם את כל הכספות. אין, שעתיים, איך אומרים? אכול ככל יכולתך. ואז זה יגיע לצבא. ואז בן אדם יראה ששדדו לו את כל מה שיש לו. היה לו נגיד 50 מיליון דולר, עבד על זה 50 שנה, הרג את עצמו. פתאום פרעות, נכנסו כל מיני מיעוטים, שדדו לו את הכל, הוא פותח את המחשב, החשבון שלו ריק, בא לכספת, הכל שרוף, הכל הלך. בלגן, כל החניות שרופות, הכל עולה באש, בניינים נופלים, אנשים מתים ברחובות. מה יקרה? יגיד תמות נפשי עם פלישתים, יפעיל את כל הפצצות אטום. אני הפסדתי את הכל, אני לוקח איתי את כולם. בלגן, טק טק טק, הרוסים מגיבים, הקוריאנים, חגיגה. שני שליש מהעולם הלכו, זהו זה, רק תבטל את המשטרה בארצות הברית, תראה מה יקרה. אבל מזל, הקדוש ברוך הוא סידר שיהיה משטרות חילוניות בכל העולם, בלעדיהם לא יהיה עולם. כמה שזה נשמע מצחיק, זו המציאות, זה כבר כתוב בפרקי אבות. אבל עוד משהו כתוב בפרקי אבות על השלטון. מה כתוב? אל תבוא במגע עם השלטונות, תתרחק מהם. אם אתה בא לאיזה מדינה, תשתדל שלא ידעו שאתה קיים, שלא יהיה לך מספר, שלא תהיה רשום אצלם, אל תתחבר עם השרים, אל תשב בחברתם. למה? כשהם צריכים אותך, הם מקרבים אותך.
ביום שהם לא צריכים אותך, הם זורקים אותך, קוברים אותך. עדיף שלא ידעו שאתה קיים. יש באמריקה אנשים, מהיום שהם הגיעו, נגיד מבוכרה או מקפקז או אוזבקיסטן, הם חיים באמריקה 20 שנה, מגלגלים מיליונים ואפילו חשבון בנק אין להם. כל פעם שהם רוצים לשלם, הולכים לדואר, עושים money order, אז אני אומר לו, למה? למה אתה כל כך? אני לא רוצה שידעו שאני קיים במדינה הזאת בכלל. לא יודעים שאני קיים פה, אני לא מופיע באף מחשב. אין לו מס הכנסה, אין לו כלום. הוא חי שם במחתרת, ככה הם חיים. כמו שהיה שם, הביאו את אותה שיטה לשם. טוב, נתקדם הלאה. אז הנביא זכריה כותב שלפני הסוף יהיה סינון גדול בעולם. חלק מהיהודים ינצלו, חלק מהגויים בסוף ינצלו. אבל מי שמחלל שבת, מחלל שבת כתוב 12 פעמים בתורה ונחרטה הנפש ההיא מישראל. אין מה לעשות, זה פסוקים בתורה של בורא עולם, זה לא איזה רב כתב את זה בזמן שהוא היה עצבני על אשתו. מדובר כאן עכשיו מה שבורא עולם כתב, קיבלנו ספר במעמד פומבי, שם כתוב שאסור לחלל שבת, וגם כתוב מיד ליד זה מה ההשלכות של זה. ונחרטה הנפש, לא הגוף, גוף גם ככה מתים בסוף, ונחרטה הנפש ההיא, אני קוראת את הנשמה הזאת מהעם הנצח. המחיר בלתי ניתן להבנה אפילו, אסטרונומי. אנשים החילונים, מה הם עושים בשבת פה במדינה? יושבים בגינה, משחקים שש בש, עושים לעצמם קפה על התנור, נוסעים במכונית לאיזה פארק או לאיזה משחק כדורגל, או נוסעים לקניות, או נוסעים לחברים. מה כבר עושים פה החילונים בשבת שזה מצדיק לאבד את כל העולם הבא, שזה נצח של תענוגות לנשמה, שהן מילים, אי אפשר לתאר אותן במילים. כתוב, אם תיקח את כל העונג של כל האנשים, של כל הדורות, מאדם הראשון ועד סוף העולם, יהודים וגויים, כל העונג שהיה להם בכדור הארץ, בגדים, כסף, אוכל, טיולים, נשים, כבוד, בריאות, ספורט, הצלחה, מה שאתה רוצה, הכל תחבר ביחד, של כל המאות מיליארדים אנשים שחיו פה בכמעט 6,000 שנה, כן? חבר את כולם, הכל ביחד, זה יהיה אר ענק, ענק, ענק של עונג. רק הכסף והתענוגות והטיולים והסטייקים והבירות והוויסקי המשובח והקוויארים והנשים הכי יפות בעולם ואני יודע מה, המשחקים, הספורט הכי מעניין שיש, מה שאתה רק רוצה, תחבר את הכל, כל הדמיונות וכל החלומות של כל האנשים, כל מה שהשיגו, הכל תשים בהר אחד. יש כיף יותר גדול מזה? תראה איזה עונג, איזה הר ענק עד השמיים. כל זה לא ישווה לשכר של יהודי שומר מצוות לשעה אחת בעולם הבא. זה כתוב מפורש בתורה. שעה אחת בעולם הבא, של קורת רוח בעולם הבא, יותר יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא מכל חיי העולם הזה. כל העולם הזה שהקדוש ברוך הוא ברא ונתן לנו צבעים וטעמים וענאות ועשה לנו הכל בטוב טעם, הקדוש ברוך הוא לא היה חייב שהאדם ייהנה בזמן שהוא אוכל, היה עושה לך הכל חסר טעם, כמו שאתה אוכל פלסטיק, אוכל, זה נמס בפה, אתה בולע, אין טעם, הנה נייר, עכשיו אני אוכל לבלע אותו, יש ענה בזה? אין ענה. תאר לך שהאוכל היה בטעם של נייר, כל החיים שלך אוכל רק את זה, אין לך ברירה, אם לא תמות, מה תעשה? מכריח את עצמך לבלוע, נכון? אין טעם, אין צבעים, הכל אפור, כל האוכל אפור, איזה יוש, גם לא טעם, גם הכל אפור, גם לא רך, קשה, שעתיים ללעוס עד שזה מתפורר בפה, שהשיניים שובר לך. תאר לך שזה היה החיים.
אז מה עשה השם? הביא לך טעמים, הביא לך צבעים, הביא לך כל... אתם יודעים כמה טעמים יש? מיליונים של טעמים. יש חיישנים בקצה של הלשון, מאות אלפים, מיקרוסקופים. כל פעם שאתה אוכל משהו, זה כמו מערכת מחשב. זה נוגע בכל הנקודות האלה, וזה לוקח את כל הטעמים שיש באוכל, וזה מתרגם את זה בתוך המוח לעונג, כמו סם, להבדיל. כשאדם לוקח סם, זה משפיע לו בתוך המוח, מכניס לו עזיות, הוא מרגיש שהוא אף. פעם אחת אמרו לי, תשמע, בוא לאיזה שיעור בסטטן איילנד. עכשיו, זה מקום שכל האיטלקים שם גרים, יש שם גם קהילה יהודים. אז באו איזה שני בחורים משם לישיבה, אמרו לי, אנחנו מארגנים את כל החבר'ה שלנו, ניסע איתך לשם, תיתן שם דרשה לכל היהודים אמריקאים, שההורים שלהם ישראלים, תן להם שם דרשה, תחזק אותם, ונחזור ביחד לישיבה. טוב. אני מגיע לשם, באמת מילאו איזה וילה שם באיזה 50-60 בחורים צעירים, כולם שם צעירים, 20-21, זה הגילאים. אני מתחיל לדבר, מדבר, מדבר, כולם ככה יושבים, איזה יופי של קהל. לא זזים, לא מצייצים, לא מפריעים, לא מרימים את היד, לא מזיזים את הכיסאות, כולם ככה. ואני בשצף כזה, עוד לא היה לי את הניסיון של היום. פעם לא ידעתי שפת גוף, היום אני רק רואה את הבן אדם, אני כבר עושה עליו רנטגן. אבל אז לא ידעתי, אז אני רואה עכשיו כל הצעירים יושבים ככה. שעתיים אני מדבר, פתאום אחד קם. ככה, עמד, עושה ככה. אחי! אני סופרמן! וכל האלה קמו, אז זה כמו מחזה. כולם קמו, הו, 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 הו. ככה עשו, כולם, הו, הו. אז אני מסתכל על שני בחורי ישיבה. אומר לי, הם לקחו משהו. אמרתי לו, מה זה? איזה מין דבר זה שכך עושים? הוא אומר, זה נקרא סם שנקרא סופרמן. שמעתם על זה? לא סתם הוא אמר, אחי, אני סופרמן. מה פירוש? הם לוקחים את הסם הזה, הם בכלל לא נמצאים בדרשה. הם כולם עכשיו בטיסה, בחלל. מילה מילה ששמעתי, הם לא שמעו בכלל מה שאמרתי. סתם, אני מדבר לקיר שעתיים. יש אחד שאל את הרב, כבוד הרב, בזמן שאני לוקח את הסם שלי, איזה ברכה אני צריך לעשות? הרי זה מביא לי הנאה. כתוב, זה ברכות הנהנים, לא? אמר לו הרב, תעשה ברכת הדרך. תעשה ברכת הדרך. טוב. הפרשה שמתקרבת, פרשת ראה, היא מתחילה ככה, אם יש כאן חומש עוד יותר טוב, חומש דברים, הפרשה מתחילה במשפט מזעזע, רק מה הבעיה? אנשים קוראים את זה בבתי כנסת כל שנה ולא שמים לב. לא שמים לב. נזכה למצוות. הנה. ראה, אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. אם היום בא רב לבית הכנסת ואמר איזה משהו שהציבור לא אהב, למחרת בטלוויזיה עושים עליו תוכנית. הבוטה, הרב הבוטה. לא אהבתי את הרב הבוטה. בור ועם הארץ. קודם כל תלמד לקרוא עברית, אחרי זה תדבר על הרב. פעם בחיים שלך קראת רש"י, פעם פתחת גמרא, אתה פעם קראת שורה ברמב"ם. מה אתה בא להביע דעות בדברים שאתה בחיים שלך לא למדת דק? שנייה מהם, שנייה. תתעסק במה שאתה מבין, בגויאבות, במישמישים, אני יודע מה, במחשבים, מה שאתה מבין, תתעסק. מה אתה מתעקש לתת לנו נאומים בדברים שהשקענו אלפי שעות של לימוד ואתה לא פתחת בחיים שלך ספר, מטיף לנו מה בוטה ומה אמת ומה מקובל עליי ומה לא מקובל עליי. אחד אמר לי באמריקה, מה, הקדוש ברוך הוא אמר שמחלל שבת יותר גרוע מעונש של רוצח?
לא מקובל עליי. אז אמרתי לא מקובל או לא מקובל, מה זה משנה? בסופו של דבר זה מה שיהיה. מה זה משנה מקובל עליך או לא? אכפת לנו למישהו אם מקובל עליך או לא? בשופט פה בבית משפט שגוזר 20 שנה מאסר, יגיד לו הנאשם לא מקובל עליי החוק הזה במדינה, להגיד לו בסדר, שמחת סקנטי, תוסיף לו עוד שנתיים על החוצפה גם, לא מקובל עליי. שומעים? אז מה? אתה מקלל? הרב המקלל. בואו נראה מה השם הקדוש ברוך הוא, אם הוא מקלל או לא, בואו נראה. או שהוא רק מברך, כמו שיש כל מיני צ'יזבטיונרים, דרכי הדרכי נועם, בעדינות, בלי הפחדות, למה בתקיפות? אתה מבלבל את המוח. יש תורה. אם ממציאים מעצמנו, ניצחת. אתה צודק, תפסת אותנו על חם. אבל אם קוראים לך פסוקים מהתורה, איך אתה מעיז בכלל לדבר? מה? מי כתב את זה, את הכללות האלה? הרב מחולון? הרב מיבנה? מי כתב את זה? זה שנותן לך כל רגע חמצן. לא תשמע בקולי, כל הכללות האלה יבואו לך בחייך. מה אתה חושב? מה, הרב מאחל לך משהו רע, חס וחלילה? איזה רב ירצה לראות בן אדם, חס וחלילה, חייו קורסים, או שהוא מקבל עונש מוות? מי? היה פה איזה אחד בארץ, הוא עדיין חי, שיחיה. קוראים לו נגר, תימני. השלט עומד, ברוך השם. לא נכון. נגר הזה היה חילוני, עובד בשירות בתי הסוהר. יום אחד הוא מקבל טלפון, נגר, זכית. מה? סוף סוף תזכה לקיים מצוות, מחות תמחה את זכר עמלק. מה? חילוני בכלל. אבל אין כזה דבר תימני חילוני, כי כל התימנים יודעים, למדו, היו בחדר, אצל המורי, יודעים לקרוא. לפעמים אתה בא חילוני, תימני חילוני 30 שנה, לא פתח ספר 30 שנה, אין בעל קורא, יאללה מורי, עשו אותו מורי, תעלה, קורא את כל הפרשה בעל פה. למה? כשהם היו ילדים בתלמודי תורה, אין לך ברירה, שם אתה חייב ללמוד את זה. ואם אתה עושה טעות אצל התימני, סוקלים אותך. זה לא כמו אצל שאר העדות, מישהו צועק, אה, ויומר, לא ויומר. שם כולם קופצים, אז החזן אומר, עזוב, לא כדאי להסתבר. אז לכן אצלם הכל נשמר הכי ייחודי, הכי אמיתי. הכל נשמר. ספר תורה תימני לפי המסורה, לא השתנה מעולם. בקיצור, תשמעו אותו. הנגר הזה קיבל טלפון, נבחרת למשימה. איזה משימה? אתה תתלה את אייכמן. לא, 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 מה פתאום? מה עכשיו אני לא יכול לתלות בני אדם? מה זה? זה מצווה, הוא הרג מיליון יהודים בידיים שלו. אתה לא רוצה לנקום את דם אחיך ואחיותיך? בטח רוצה, אבל אני לא בנוי לזה. אין ברירה, הפור נפל עליך. טוב, הכריחו אותו, בא נגר, לתלות את אייכמן. אז אמרו לאייכמן, מה אתה רוצה? בקשה אחרונה. מי לא יודע מי המציא את השטות הזאת, בקשה אחרונה לנבל כזה. אומר, רוצה סטייק ככה, 25 אונס, 2 קילו סטייק, כוס יין אדום, יבש, יש לו דרישות גם. ועיתון בגרמנית, לא יודע מאיפה, אז לא האינטרנט, מייל אינטרנט, אתה יכול להדפיס לו את העיתון של היום. אבל היו צריכים להביא לו עיתון מגרמניה, שילמו 50 אלף דולר דלק להביא את העיתון. שלא חס וחלילה ימות בכאב לב, אתה יודע, לא נתנו לו לקרוא מה אומרים עליו בגרמניה. הביאו לו עיתון בגרמנית, יין אדום וסטייק. טוב. עכשיו, לא יאומן כי סופר, הוא יודע שעוד שעה תולים אותו. תראו, אתם צריכים לראות אותו. גוד סטייק. ככה קורא את העיתון בגרמנית, לא חטאתי, לא אביתי, לא תסלחו לי, אני מצטער, לא יודע איך עשיתי, שום דבר. אוכל את הסטייק. עוד שעה שוחטים אותו, אוכל את הסטייק. מה עכשיו אני אוהב לך סטייק? עוד שנייה עושים ממך סטייק. שמעו אותו. נגר הזה תלה אותו. אחרי שהוא מת, נגר אמרו לו, שמע, כתוב בתורה, מתחיל במצווה, אומרים לו גמור. המצווה, מי שעשה מצווה והפסיק באמצע, הוא בא אחר וגמרה, הכוונה גמר את המצווה,
המצווה נקראת אחרי מי? אחרי זה שגמר אותה. הוא לוקח את השכר. התחלת, תגמור את המצווה. אז הוא אומר, מה, גמרתי את המצווה, הנה הוא מת. אומרים, לא, עכשיו צריכים להוריד אותו מהחבל ולשרוף אותו. זרוק את האפר שלו, שלא ממנו זכר. מה? עכשיו אני ארים אותו ככה, אין ברירה. אבל לא הכינו אותו נגר, שבזמן שבן אדם מת, הנשימה האחרונה שהוא נושם, ממלאת לו את כל השרפת והריאות, וזה כמות אדירה של אוויר, הרבה אוויר. ואז הבטן שלו הכל היה מלא באוויר, ושהוא עמד על כיסא כדי להרים אותו, הוא צריך להרים אותו קצת באוויר ולמשוך אותו החוצה מהחבל. איך שהוא לחץ לו ככה על הגב, אז כל האוויר עלה לגרון, פתאום אייכמן עשה לו, ככה. אז הוא נפל, סיפור אמיתי, תקראו את זה, יש על זה הרבה כתבות על הנגר הזה. נפל על הרצפה וקיבל שיגעון, השתגע. שנה טיפולים פסיכיאטריים. לא יכל לתפקד יותר, השתגע מסכן. מהפחד של השבת שאחז בו, לראות את הפנים שלו לפני שמת זה שבת. עכשיו שמת על אחת כמה וכמה. אז בקיצור, אחרי שנה שקיבל טיפולים, הוא עברי ברוך השם וחזר בתשובה. נמצא שאייכמן ימח שמו ושם זכרו, החזיר יהודי אחד בתשובה. אתם מאמינים כזה דבר? החזיר יהודי בתשובה, אומנם לא התכוון, אבל בזכותו יהודי חזר בתשובה. אני החרדי, חזר למורשת תימן. ראיתי רעיון איתו, כובע, פאות, סימונים, זקן, כמו שהיו רבותיו ואבותיו. טוב, נחזור לעניין. מתחילה התורה בפסוק מזעזע, רק לא שמים אליו לב. ראה, אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. ברכה, יש שני צדדים בחיים. צד החיובי, צד השלישי, השלילי. הר גריזים, הר עיבל. לאהבה וליראה. שכר ועונש, צדיק, רשע. אין רק צד אחד, כל צד יש לו את המתנגד שלו, את כנגד. שימו לב מה כתוב כאן, את הברכה אשר תשמעו על מצוות השם אלוקיכם, אשר אנוכי מצווה אתכם היום. והכללה, לא כללה שלי או של הקהל שמקלל את השופט במשחק של ביתר, זה לא משפיע שום דבר, זה חוזר על אלה שמקללים. פה זה כללה של בורא עולם שנותן לך עכשיו חמצן והוא יחליט אם אתה תחיה לנצח או לא. אתה רוצה לקבל ממנו כללה? מי הטיפש שיגיד כן? מי? אם היו אומרים לך, בבא סאלי יטיל עליך כללה, שנה לא היית ישן מלחץ. נכון או לא? אני מכיר אחד שאמרו לו, הרב עובדיה עומד לדבר נגדך במוצאי שבת, בלוויין. הייתם צריכים לראות איזה שבוע עבר עליו. אם לא אני, אני חושב היה מתאבד מרוב הלחץ. שהרב עובד יגיד עליו במילה שהוא רשע. זהו. רק מזה הוא כמעט מת, מלחץ. בסוף ברוך השם לא אמר עליו כלום. סתם היה שמוע. אבל רק מראה לכם, אדם שהוא פיקח, כי לילת חכם אפילו על תנאי מתקיימת. אם חכם אומר, אם אתה תרגיז אותי, יבוא עליך כך וכך, גם אם לא תרגיז אותו יכול להיות. אפילו בתנאי, שעשה תנאי, אפילו עם התנאי. הכללה חזו שלום יכולה להתקיים. עד כדי כך זה מסוכן. אומר הקדוש ברוך הוא, את הברכה אשר תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם, אשר אנוכי מצווה אתכם היום, והכללה אם לא תשמעו אל מצוות השם, וסרתם מן הדרך אשר אנוכי מצווה אתכם היום. אם תסורו מדרך האמת של התורה, לא צריכים שיקללו אתכם בכלל. אוטומטית אתם מקוללים, לא עלינו. כל פעם שאתה מרגיש שהחיים שלך בזבל, תזכור את המשפט הזה. אתה הולך בדרך שלך ולא בדרך התורה, אין מציאות שלא תהיה מקולל. צרות בנישואים, בעיות, גירושים, פעם, פעמיים, שלוש, הילדים שלך שותים לך את הדם עם הקורנפלקס לארוחת בוקר,
קבל מהם מכות, ביזיונות, שותפים גונבים אותך, הממשלה כל יום מורידה עליך גזרה חדשה, מס הכנסה יורד לחייך, שכנים ערורים עושים לך את המוות, בעיות, פריצות, גנבות, מחבלים, טילים נופלים לך על הראש, מגפת סרטן משתוללת, אחד אוכל את השני, כל אחד מקלל את השני באינטרנט, מצעדי תועבה בכל העיר, שנאה בין כולם, כולם נלחמים בכולם, כל שנה, שנתיים בחירות, לא יודעים מה יהיה פה, כל זה לא נובע מזה שאנחנו סובבנו איזה רולטה ונפל על מספר לא טוב, זה לא עובד ככה, הכל מחושב כחוט השערה. אז תשאלו אותי, רגע, מחילה, בסדר, כתוב את זה, נכון, מה שכתוב, כתוב, אבל מה, הדתיים לא חוטפים סרטן? לא חוטפים מס הכנסה? לא חוטפים מילואים? לא חוטפים טילים על הראש? לא מתים בתאונות שבפיגועי טרור? בטח, אותו דבר. איציק משנקין, הורוויץ מבני ברק, אותו דבר. זה חטף. נכון או לא? אפשר לעשות הבחנה מבחינה סטטיסטית שרק החילונים חוטפים? אלה חוטפים ואלה חוטפים. זאת אומרת, אז מה כתוב פה? שקר חס ושלום. למה שומרי המצוות חוטפים? למה? אני אגיד לכם למה. אני אגיד לכם מה שכתוב, לא מה שאני אומר. מה שכתוב. קודם כל, הרבה משומרי המצוות הם מזויפים. הם לא אמיתיים. אין להם אמונה בהשם, הם לא ישרים בביזנס, הם מזייפים גם בשמירת שבת, הם הולכים אחרי הבל. איך ייתכן אדם שומר מצוות, עבד השם, אוהב תורה, מתעסק בכדורגל? כדורגל זה משחק של גויים. גדלנו עם זה, זה החיים שלנו, היינו בוכים במשחקים. בסדר, היו הימים האלה. עכשיו נהיית עבד השם, הבנת מה תכלית החיים, אתה עדיין שורף חצי מהחיים שלך לשבת מול מסך ולהסתכל איך הוא בעט בכדור ואיזה אחד עכשיו בוכה כי איזה חתיכת סמרטוט עפה לתוך הרשת וכולם צורכים והורגים אחד את השני ואנשים יורים אחד בשני קהל בגלל שאיזה הסמרטוט הלך ימינה ולא שמאלה, טמטום שאין דוגמתו הרי. זה כבר כמו סם, אתה בתוך הסם, זה סם, מה זה כדורגל? זה סם, זה נהיה דת. בדרום אמריקה זו הדת, הדת העיקרית. תגיד לנוצרים בדרום אמריקה, מה אתה רוצה לוותר? על יושקה או על הכדורגל? יוותרו על יושקה. רק אל תיקח לנו את הכדורגל. ארגנטינה, צ'ילה, כל המקומות האלה. זה נהיה דת. אבל תחשבו איזה טמטום זה. בואו נהיה אמיתיים. או שני מתאגרפים. בום, בום, בום. הורגים אחד את השני, אחד מת. זה ככה וכולם, וואו. מה הולך פה? זה לא יאומן כי יסופר. מציאות של העולם. אז בן אדם, אז הרבה מהדתיים הם בלוף. אתה רואה במשחקים כדורגל, חצי מהקהל עם כיפות. רבע מהקהל, שליש, לא יודע כמה. כמות גדולה עם כיפות. מה האנשים עם כיפות עושים שם בכלל? שלא לדבר על הכללות שיש שם, על החוסר צניות של הבחורות, על זה שזה לפעמים בשבת. יש שם מיליון ואחת בעיות. תרבות יוון, מה זה ספורט? זה בא מספרטה. זה לא תרבות של הקדוש ברוך הוא. ספורט נועד שקבוצה אחת תשפיל את השנייה. השמחה שלך תלויה בכמה תשפיל את היריב. אם לא השפלת את היריב אין שמחה, איזה מין דת זאת? זה יהדות זאת? להשפיל את השני? אז הכל מבוסס על שקר. רק מה? זה מענג. אין מה לדבר, זה כיף. אתה נהנה, מילא אתה משחק, מותר ספורט, לשחק. אבל להפוך את זה לחיים שלך? זה כל החיים שלך, איך הוא בודק, תוצאות, רק יוצאת שבת, הוא רץ מהר למחשב, לבדוק מי ניצח, מי הפקיע. זה חרדי, זה שומר מצוות, זה בלוף. בביזנס, ריביות, שקרים, זיופים, לא משלם לפועלים ולספקים בזמן, כל שני וחמישי פשיטת רגל, אנשים נתנו לו סחורות, לא מקבלים את הכסף, מתנהג לאשתו כמו לסמרטוט, מבזה אותה, משפיל אותה, לא מעריך כלום מה שהיא עושה, מחנך את הילדים שלו כמו חצי גויים. זה שיש להם כיפה זה לא אומר כלום, הם ראו ממנו איך לא להתנהג, מלא בגאווה, מלא בסירחון, מלא בעצלות. שומעים? מצטער שהפרעתי לה לשאול.
שומעים? ויש עוד כמה בעיות. מה הן? תפילה זה לא תפילה, תפילה זה לא בזמן, תפילה זה בלי כוונה, אין לימוד תורה, אין עמל התורה, אין אמונה בהשם. בן אדם גנבו לו 100 דולר, הוא מוכן כבר להרוג. היי, טוני, I have a job for you. מה? אחד לא שילם לי, אני יודע מה, צ'ק של 500 דולר, שולח לו מפיונר. לשון הרע כל היום, לכלוכים, רכילות, הסתכלות בכל מיני דברים שאסור להסתכל. ואחר כך אומרים, למה הדתיים סובלים? התשובה, כי הרבה מהם חילונים, עם חתיכת נייר על הראש, או בד. זה האמת. וגם זקן יפה. אבל גם למוחמד יש זקן, ויש הרבה נוצרים עם זקן. זה לא אומר כלום. זה לא... גם הרצל היה לו זקן. והיה אתאיסט, כופר. הדליק עץ של קריסמס בבית. סירב למול את בניו. היה לו בן הנס. לא הסכים לעשות לו ברית מילה. שלחתו לכנסייה. הרצל, ראיתם איזה זקן יש לו? הפרסים, בתמימות שלהם, חשבו שהרצל צדיק. עבדו עליהם בפרס. חצי מהפרסים קוראים להם הרצל. גדול לך. אה? אה, זה אצלי. לא יודע, אין באוטו? שומעים? כן. שימו לב, מבלי לפגוע באלה שקוראים להם הרצל, אני הכרתי בחיים שלי 7 הרצל. כולם אחד יותר על הפנים מהשני. מה אתה מצפה? אתה קורא לילד שלך הרצל? אתה יודע מה היה התוכנית של הרצל? לנצר את כל עם ישראל. שלח מכתב לאפיפיור, תן לי עוד זמן. הדור הבא כבר לא ידע כלום מיהדות, כולם יהיו קתולים. מה? נשלח את כולם ללמוד נצרות וזהו. בכלל רצה שנלך לאוגנדה, נגור עם אידי אמין שם. באוגנדה. זה הרצל. תקראו ביומן שלו, לא צריכים להאמין לי. לכו תקנו את הספר שלו, מדינת היהודים. תקראו שם, זה בעברית. תקראו בעצמכם מה היה התוכניות שלו. האנס התאבד. למה? חתן עם גויה, אנשי התנועה הציונית אמרו לו, ביישת אותנו. אמר להם, צבועים שכמותכם. איפה הייתם כל השנים שאבא שלי התנהג כנוצרי אדוק? לא דיברתם מילה. עכשיו שאני התחתנתי עם נוצריה, אתם באים עליי? מאבא שלי התביישתם. בסוף הוא התאבד. הראל התאבד. בואו נתקדם הלאה. ואז הכללה הם לא תשמעו. אחר כך התורה ממשיכה. כמובן חלק מהקטעים אני אדלג, אני רוצה רק להתמקד בדברים, לעורר פה את הציבור. התורה ממשיכה, ושמרתם לעשות את כל. לא כתוב שמרתם לעשות את החוקים, לא. תמיד כל. אתה רוצה לחיות לפי התכלית, תלך במטרה לקיים את הכל. יש הרבה בארץ דתילונים. דתילונים. חצי דתי, חצי חילוני. שומר שבת, כן. אוכל כשר, כן. יש לו כיפה, כן. ציצית, כן. הוא בא לבית כנסת 3 תפילות ביום, כן. זה הצד הדתי. הצד החילוני, טלוויזיה בבית, סרטים, זנות, כללות, זימה, אלימות, ילדים הולכים לממלכתי דתי. שם לומדים דברים נוראים, שם אין שם שום יראת שמיים. אשתו לובשת מכנסיים, לא מכסה את הראש. זאת אומרת, חצי דתי, חצי חילוני. זה המציאות. יש המון כאלה פה בארץ בלי סוף. בלי סוף כאלה. מה הביג דיל? כותב מזוזות ושומע ריטה. אוהבת אותך, ויאמר השם אל משה, אוהבת אותך, טוב שלא כתב, ויאמר השם אוהבת אותך. עכשיו המזוזות שלו באות אליך בבית, מתפלים אחר כך למה יש כל כך הרבה מחלות פה. איפה הקדושה? מילא, אתה לא רוצה להיות 100% שומר מצוות, בסדר. מה אתה מכשיל אנשים, כותב להם תפילין ומזוזות? מסכנים. הם קונים, משלמים, אני יודע, מאות דולרים, בסוף מקבלים אחד, שאחד עם מכנס קצר, שרבולים קצרים, רדיו, גלי צהל ברקע. איזה קדושה היה במזוזה הזאת? איזה קדושה? עכשיו הוא בא מהרחוב, הסתכל על כל אחת שזזה ברחוב, עכשיו הוא רוצה לכתום מזוזה ושמים את זה בחנות. ג'ודאיקה.
זה במקרה הטוב. אתם יודעים כמה מהתפילין והמזוזות כותבים ערבים פה? למדו. כמו בסין. כל מה שאתה רוצה מעתיקים לך. ערבים כותבים מזוזות, תפילין. יש גרפיקאים. סטודנטיות, נערות ליווי. באוניברסיטה יש להם יד טובה באומנות. בא איזה אחד, תעתיקי לי את זה. הנה קלפים, תעתיקי. מעלה יותר טובה מכל סופר שאתה רוצה. יש לה יד, יד. אבל מה? לפני שנייה הייתה עם מוחמד, אחרי דקה כותבת את שם השם. אחר כך אנשים אומרים, כבוד הרב, קניתי מזוזות מודרות, תראה איזה יפות. יפות כן. קדושות, השם ירחם. אז זה המציאות פה. סלט, סלט, בלגן. אחר כך שואלים, למה גם הדתיים סובלים? אבל אני אגיד לכם את הסיבה הכי עיקרית למה הדתיים סובלים. כולנו בני אדם, כולנו יש לנו יצרים, כולנו נכשלים יום יום. זה נכון, יודעים את האמת. אבל יש דבר אחד שיכול היה להיות אחרת. שומרי המצוות, או מה שנקרא דתיים או חרדים, יש עליהם חיוב בתורה לעשות הכל כדי להציל את אחיהם החילונים, שחיים בחושך. הם חייבים להאיר להם את הדרך. בדרכי נועם, בזה שמזמינים אותם לשבת, נותנים להם ספרים, דיסקים, זו הדרך. רוב אלה ששומרי מצוות, לא רק שלא מקרבים חילונים, לא רק שרצים להזמין אותם או לתת להם חומר לקריאה או לשמיעה, לא רוצים לדבר איתם מילה אפילו. מה אני אעשה עם התמה הזה בכלל? לא רוצה שלום להגיד לו אפילו, רואה אותו ברחוב, עושה את עצמו שלא רואה אותו. למה? אני רוצה לחיות בקדושה. לא רוצה שום דבר עם האנשים האלה. לא נוטלים ידיים, אין להם אמונה, לא מברכים, לא מודים להשם, אוכל טרף, לא רוצה איתו שום דבר. פיתחו מן שני עולמות כאלה. אבל יש בעיה. יש בעיה. מה הבעיה? זה אח שלך. זה אח שלך, נשמה שלך ושלום באו מאותו מקום. לא אכפת לך ממנו, סימן שלא אכפת לך מהקדוש ברוך הוא. ואני אביא לכם ראיה, אין עליה תשובה. אבא אחד היו לו 10 בנים. אחד מיליונר, 9 עניים. בגיל 90, האבא הזה כבר נתנו לו איזה יום יומיים לחיות. הוא כבר מסכם את חייו. איך אומרים? כמו יעקב אבינו. קרא לכולם, נפרד מכולם. האבא הזה הכניס את 9 הבנים, העניים, ברכה והצלחה, תצליחו, השם ישלח רפואה, פרנסה, תודה על הכל. טוב, כל אחד 5 דקות, 5, 5, 5, גמר עם כולם. עכשיו הבן העשיר שתמך באבא שלו 30 שנה, קנה לו בית, שם לו מטפל תאילנדי, נותן לו כל גדול כסף לאוכל, הכל דאג לו. הכל, הכל משאר. רק היום אומר משהו, כן אבא, על הדרך, ישר, טוב. הוא חושב עכשיו, אבא שלי עכשיו השאיר אותי לסוף. למה? כנראה בשבילי יש לו הרבה הרבה מה להגיד. הרבה תודות הוא חייב לי, לא? הוא נכנס לחדר, אבא שלו אומר, האמת, אם הייתי יכול, לא הייתי נותן לך להיכנס אפילו. אבל מה אני אעשה? בכל זאת אתה בן שלי. אני רק רוצה להגיד לך שאני מאוכזב ממך עד עמקי נשמתי. אז העשיר לא הבין מה הולך פה. אם אפשר לחבות את השריקות האלה, זה יועיל מאוד. בחיצור, אז העשיר, הוא חשב, אולי אבא שלו נהיה סנילי, אולי יש לו אולצהיימר, הוא מתבלבל. אומר לו, אבא, זה אני, משה. אומר לו, בטח, בטח, זה אתה משה, משה העשיר, שדאג לי וקנה לי בית, והביא לי מטפל, ונתן לי כל חודש כסף ואוכל. כן, בטח, אז מה הבעיה? אז אני הכי טוב אליך מכולם. למה ממני אתה מאוכזב ומהם אתה מבסוט? אמר לו האבא, נכון שלי עזרת, קנית, הכל היה בסדר. אבל יש לי בעיה איתך. מה הבעיה? יש לך 9 אחים עניים בזבל. כל יום זה מלחמת עולם כדי לשרוד. לא יכלו לשים את הילדים שלהם בישיבות, תפילין לבר מצווה לא היה להם כסף לקנות, אוכל לשבת לא היה להם, היו עומדים בתור לתומכי שבת, אולי יתנו להם איזה ארגז, הולכים בשוק, אוספים מהרצפה.
כל מיני פירות שנפלו בסוף היום בבסטות שם, ואתה נוסע במכונית פאר וגר בארמון ויש לך כספים והכל, ופעם אחת לא הסתכלת על התשעה אחים שלך. אם היית באמת אוהב אותי רק כדי למנוע ממני את הכאב של בניי, היית דואג לאחיך. זה שלא אכפת לך מאחיך, זה ראיה שלא אכפת לך ממני. יש תשובה נגד כזה דבר? מה אתם אומרים? אבא שלך סובל שהבנים שלו סובלים, בשנייה יכולת להוציא אותם. אבא, אל תדאג, אני דואג להם. הנה, כך בוא אתה, נעזור לך פה, כנס אתה לשם, הנה צ'ק, הנה זה. סידר את כולם, יש לו ברוך השם. אלא מה? לא אכפת לו כל כך שאבא סובל, כי אם היה אכפת לו, היה עושה משהו בנידון. זה ההבדל בין החרדים של היום למה שהם צריכים להיות. אם כל חרדי היה תופס חילוני אחד כפרויקט, נחמד אליו, עוזר לו, מה אני יכול לעזור לך? חייך לו, שלום אדוני, שלום איציק, מה שלומך? כמה עלה לך הגיל הזה פה? כמה מתחיל לפתח את השיחה. נכון, לא תמיד זה היה עובד. כאלה אומרים, עזוב, עזוב אותי. איך אומרים? חיה ותן לחיות. יש איזה אחת, היא עובדת פה באחד המשרדים של הממשלה, היא חילונית, שכחה להתלבש, וככה היא מופיעה כל יום למשרד. ועכשיו היא יושב מולה, אחד בעל תשובה. הוא בא עם ג'קט, כיפה, וזאת יושבת מולו בדיוק, ולא צריך להגיד לכם מה הולך פה, כן? אז עכשיו הוא עושה, אני לא יכול להרים את הראש. הבוס קורא לו, כן, אומר ככה. מה אתה עושה? אבל לא יכול להסתכל קדימה. ככה אם הוא מולי ערומה יושבת כל היום. לא צנוע, מה? זה מטמא את המחשבה, מה? אז עכשיו מה הוא עושה? אומר, אני אפנה אליה בדרכי נועם. אומר לה, מירי, עכשיו אני מבקש ממך טובה, כן. את יכולה, אולי אם לא אכפת לך לבוא קצת בגדים יותר צנועים, אולי, אולי סגור קצת כפתורים, שרוולים קצת יותר ארוכים, פחות צמוד אולי. מה? מה, אתה אבא שלי? לא, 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 אני רק, אני, תראי, אני דתי, קשה לי לעבוד פה. מה הבעיה שלי? תמצא עבודה אחרת. מה, אתה תקפה עליי? כפייה דתית? לא, לא, חס וחלילה, לא כפייה, מבקשים ממך טובה, תתחשבי. מוכנה להתחשב בבן אדם שיש לו איזו מגבלה כאן כרגע? להתחשב. אולי מחר תצטרכי, אני גם אצטרך להתחשב בך. אדוני, שמע טוב, אין לי זמן של השטויות שלך. זה לא איראן פה. אני אתלבש איך שאני רוצה, ואם אתה רוצה עוד פעם, אתה תגיד משהו, אני בכלל יוריד הכבול, אז אל תעצבן אותי. הוא בא אל הרב, כבוד הרב, האם אני צריך להתפטר? אני מרוויח משכורת יפה, שנים, ותק. תגיד לי מה תגיד, תפסוק לי. צריך להתפטר ולמצוא עבודה במקום צנוע, או שאני צריך להמשיך לסבול? אומר לו הרב, חכה, חכה, זה לא פשוט, יש לך ילדים, צריך להכיל אותם, חכה, חכה, בוא נחשוב על רעיון. אומר לו, יש לי בשבילך רעיון. מחר, בדרך לעבודה, תעצור בתחנת דלק. תלבש חליפה הכי גרועה שיש לך, שאתה לא צריך אותה. תיקח מהדלק, מהבנזין, תשים קצת בוסם על החליפה, תמלא אותה בבנזין, ותיכנס למשרד. איך שתיכנס, תשתגע מהריח, מה זה? תגיד לה, זה הבוסם החדש שלי, עכשיו מהדיוטי פרי הבאתי אותו. אז היא תיחנק. מה זה? מה, השתגעת? היי, מדינה חופשית! חיה ותן לחיות! את תשימי איזה בוסם שאת רוצה, אני מהיום ועל הבא עם הבוסם הזה יום יום. תוך 5 דקות היא על 4 תשתחווה לך, שמע, עשה טובה, בוא נעשה הסכם. אני אהיה רבנית ואתה עשה טובה, אל תלך לדיוטי פרי יותר. וככה נפתרה הבעיה. על זה נאמר, בתחבולו תעשה לך מלחמה. זה נאמר נגד היצר הרע. צריך להיות פיקח לערים עליו, כי היצר הרע הוא אלוף, ארמומי. כל פעם מפיל את האדם בפח. ממשיכה פה התורה, אלה החוקים והמשפטים אשר תשמרון. אתם חייבים לעשות אותם. כל הימים אשר אתם חיים על האדמה. קודם כל, הבית תעבדון את כל המקומות אשר עבדו שם הגויים. הכוונה עבודה זרה. למשל, לפי התורה, אם אנחנו היינו שומעים בקול השם, לא הייתה כנסייה אחת בארץ.
היום נסענו בירושלים כמה שעות, הבן שלי אמר, פעם ראשונה בארץ, אומר, למה זה? כל ירושלים כנסיות. לא האמין. איך זה יכול להיות? מה? כל ירושלים מלאה בעבודה זרה ואף אחד לא פוצה פה? כנסייה, עוד חצי בלוק, עוד איזה בניין ענק, ימינה, עוד כנסייה, עוד כנסייה, עוד, כבר מסגדים אני לא מדבר, לפחות זה לא עבודה זרה. עוד כנסייה, ועוד כנסייה, וכנסייה ארמנית, והכנסייה הזאת, והכנסייה הזאת, אין סוף. אפילו הכנסת בבעלות הכנסייה. ידעתם את זה? יש חוזה למאה שנה. חוכרים מהם, הנוצרים, שלושת רבעי ירושלים שלהם. שומעים? משלמים להם. איך משלמים לך על הבית שלי? אני לא מבין. פלשת על הבית שלי, בנית פה מקום של עבודה זרה, ואני צריך לשלם לך עכשיו על המקום שכר דירה? תאר לך עכשיו איך בנית וילה פה ביבנה, בא איזה עכשיו איזה קריס אחד, בנה לך במה בתוך הסלון, מילא לך את הסלון בבסלים, אומר, אתה רוצה להיכנס לסלון? שלם לי $1,000 בחודש. אתה קורא למשטרה? מה נעשה? ביבי אמר, תשלם. לא תשלם, תלך למאסר. מתקשר לאפיפיור. פאדר, don't be upset. מה אתה עוד רוצה? רוצה את קבר דוד, סמוך עליי. למחרת, קבר דוד לנוצרים. שמעתם כזה דבר? נתנו את קבר דוד לנוצרים. למה? למה? כי איזה נוצרי המציא איזה שטות שיושקה את הסעודה האחרונה שלו אכל שם למעלה בעליית הגג. שומעים? לפני ששחטו אותו, אז הוא אכל שם פיצה הט. אז עכשיו נתנו להם את קבר דוד. איזה גאונים פה במדינה הזאת. לא סתם כתוב שלפני ביאת משיח ישלטו בארץ ליצנים, זו נבואה מדהימה. אנשי רשע, בית ועד, מקום שמתוועדים המנהיגים, יהפך לזנות. הכל הפוך מהאמת. יראי חטא ימאסו, ישנו כאן דתיים. לפני 2000 שנה אף אחד לא שנה דתיים. כולם העריצו דתיים כי כולם היו דתיים. לא היה את מי לשנוא. כולם דתיים היו. עד לפני 200 שנה אתם חושבים שהיה כזה דבר חילוני בכלל? עד משה מנדלסון באירופה. באיזה מדינה היה יהודי חילוני? באיזה מדינה? תגידו לי, תצביעו. לא היה כזה מושג בכלל. פתאום בא משה מנדלסון, שהיה רב אורתודוקסי, אומר, אין מניעה ללמוד גם את חוכמות הגויים. הרי כתוב, חוכמה בגויים תאמין. יש גם בגויים חוכמות. בואו נלמד, מה הם אומרים? שייקספיר, כל מיני דברים. נשמע, נשכיל, מה יש? הלך לאוניברסיטה, רב אורתודוקסי. נכנס לאוניברסיטה, תוך דור אחד, דור אחד, בחייו. כל בניו התחתנו עם נוצריות, וכולם התנצרו. וככה התחילה תנועת ההשכלה באירופה. עד השואה, שקילתה כמעט את כולם, וזה היה התוצאה של מה שקרה 150 שנה לפני. תנועת ההשכלה. בארצות ערב, חוץ מהמדינות שאמרתי לכם, עיראק, איראן, ששם עשו בתי ספר והתחילו להוריד משם יהודים מן הדרך, כמעט בכל ארצות ערב היו דתיים, למשל הסורים. יש בניו יורק קהילה ענקית של סורים, חלבים, מדמשק, כולם או דתיים או מסורתיים, או לכל הפחות גם אם הם חילונים, שעובר אצלם חכם, כאילו ראו את הקדוש ברוך הוא. חילוני גמור, גמור. אין, כבר ירד מן הדרך. רק ראה את הרב, חכם, חכם, תפדל, ישר הוא קם, מביא כיסא, מה אתה צריך? חכם בא אצלו בבית, הוא מתרגש. זאת אומרת, נשאר להם זיקה למסורת. אבל אתם יודעים, אמריקה והעושר וזה, הוריד הרבה אנשים מן הדרך. התורה ממשיכה פה, אחרי שמאבדים את כל העבודה זרה ומתארים את הארץ, ממשיכה התורה ואומרת, והיה המקום אשר יבחר השם אלוקיכם בו לשכן שמו שם, שמה תביאו את כל אשר אנוכי מצווה אתכם
זאת אומרת, מדברים עכשיו על בית המקדש, אבל יש כאן פלא. כמה פעמים מופיע הפסוק הזה בתורה? כמה פעמים? בכמה פרשות? ואף פעם לא מזכירים איפה יהיה בית המקדש. זה מוחבא בתורה. כולם ידעו איפה יהיה בית המקדש, עוד מתקופת אברהם אבינו. אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא אמר לה, והי אחר הדברים האלה, והאלוקים נישא את אברהם, נכון? ומה אמר לו? קח נא את בנך יחידך אשר אהבת את יצחק. המדרש אומר, הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, קח נא את בנך. אברהם ענה לו, איזה בן? אמר לו, יחידך. אמר לו, איזה? יש לי שניים, יצחק וישמעאל. אשר אהבת. אומר, אני אוהב את שניהם. שימו לב מה אברהם עשה. כמה טעויות, אחת אחרי השנייה. אני אוהב את שניהם, את יצחק. ביצחק יקרא לך זרע. ישמעאל זה כלום. ישמעאל בא מהזרע שלו. מאיזה זרע נוצר ישמעאל? של אברהם אבינו. גם יצחק, גם ישמעאל. יצחק משרה, ישמעאל מהגר. אבל אברהם אהב את ישמעאל. הנה, זה פסוק בתורה. מה השם אמר לו? שקט, שלא תעיז להגיד את זה יותר. קח נא את בנך יחידך, יחידך. מה ישמעאל? כלום. 2 מיליארד ערבים, כלום הם בעיניי. רק אתם נחשבים, היהודים. פסוק בתורה, והערבים מודים שהתורה ניתנה לעם ישראל בהר סיני לעיני מיליוני עדים. אכלו אותה. בספר שהם מודים שאלוקים נתן לנו, שמה כתוב שבעיני השם הם כלום. רק אנחנו נחשבים. מתי אנחנו נחשבים? שימו לב, זה לא פשוט. רק כשאנחנו שומעים בקול השם. והיה אם שמוע תשמעו בקולי וכו', ואז מתחילים הברכות. הכל בתנאי. אתה תהיה מחלל שבת, אז אחמד עדיף עליך. אחמד שפורס את השטיח בשדה התעופה בניו יורק. ככה. מיליון אנשים עומדים מסביבו, רוצים להחנוק אותו, במיוחד אחרי פעולת טרור, לא עושה לאף אחד חשבון. עד כדי כך, אני ראיתי בעיניים שלי דבר, השתגעתי. אני מגיע לשדה תעופה, יש את כל המוניות הצהובות למי שמכם היה בניו יורק, שורה ארוכה של מוניות, על המכסה מנוע, אני רואה אחמד פרס את השטיח שלו, ככה על המכסה מנוע מתפלל, באמצע הרחוב. לא מתבייש. אנשים עוברים, מסתכלים. ברגע שאתה תתכחש לי, אתה לא תשמור מצוות, לא תאכל כשר, לא תאכל שבת, לא תשמור שבת, לא תשמור טהרת משפחה, לא תחיה כמו בן אדם, תהיה בעל חיים. בטח שהגוי עדיף עליך, הוא פחות פושע ממך. אדם שיש לו 7 מטלות, האדם שיש לו 613 מטלות ושניהם ישנו היום במיטה, לא באו לעבוד. מי גרם נזק יותר גדול לעולם? מי יקבל עונש יותר גדול? מי שמצפים ממנו, נכון? אם אתה מנהל מחלקה במשטרה ויש איזה שוטר זוטה, רק אתמול יצא מהטירונות והיה איזה מחדל ביחידה, למי באים? לשוטר? אכפת להם ממנו בכלל? ישר למפקד, בואי נא, היי, מה הולך פה? רשלנות? מה, אני לא ידעתי, אני הייתי בבית. בעיה שלך! תתפטר, מפקד הבסיס. מה? הוא היה בכלל באיזה חופשה ביוון. איזה חייל קפס קריזה, זרק על איזה חייל, לא יודע מה, ירה באוויר. בוא נה, מפקד הבסיס, אתה חייב להתפטר. תודיע על התפטרותך, אם לא נפטר אותך. מה אני אשם? שיש לי איזה משוגע פה מתוך 5,000 חיילים, איזה אחד קיבל שיגעון. תתפטר, אתה אחראי על הבסיס, לא מעניין אותנו. אבל בתורה ברוך השם יש היגיון. ומה כתוב? הקדוש ברוך הוא אמר לו, ביצחק יקרא לך זרע. הזרע שלך אברהם, אז מה הערבים צועקים? אברהים, אברהים, אברהים. מה אברהים? מה לך ולאברהים? כתוב פה בתורה, שום דבר אין לך עם אברהים. השם אמר לאברהים, יצחק זה הבן שלך, לא ישמעאל. אפילו שבא מהגר, הבא מן הגויה, קרוי בנה. זה לא מעניין אותי, שומעים? טוב, אז למה אני עכשיו אומר לכם את זה? כי התורה פה אומרת שאברהם אבינו לקח את יצחק לעקוד אותו איפה? בהר המוריה. איפה זה הר המוריה? ההר של בית המקדש.
איפה שהם בנו את המסגד שלהם למעלה, זה הר המוריה. והמקרה השני שהיה שם, יעקב אבינו נרדם, ופתאום היה לו חלום, מלאכים עולים ויורדים בסולם וכולי לשמיים, ואז הקדוש ברוך הוא בא אליו, הבטיח לו שהוא ישמור איתו את הברית וכולי וכולי וכולי, ואז יעקב התעורר והתחלחל, הוא מאוד נבהל, והירא יעקב מאוד, ויאמר מה נורא המקום הזה, זה שער השמיים, זה, וזה כתוב בתורה, סימן שבורא עולם אמר אמת. אם יעקב היה לו דמיון, מה זה שער השמיים, השם לא מכניס את זה בתורה, לבלבל את האנשים. שיעקב אמר זה מה נורא המקום הזה, זה שער השמיים, מכאן כל התפילות עולות לשמיים, הקדוש ברוך הוא הכניס את זה בתורה. למה הערבים הלכו לעשות שם מסגד, סתם? למה? שמתם לב שכל מקום שהיהודים הולכים לפתוח קהילה בעולם, מיד מופיעים הערבים לגור לידם? יש כאן אנשים שמאלנים שחושבים, יאללה בוא נוותר להם, תנו להם את המדינה, נעבור למדבר אינדיאנה, לא יודע אם יש כזה דבר, אבל נגיד, נעבור לאינדיאנה, נדבר עם אובמה, הוא ישמח מאוד חוסיין, לתת את המדינה לערבים, לאחים שלו, אז הוא יגיד, אין בעיה, נסדר לכם עכשיו, חלקה בגודל של מדינת ישראל לכל הפחות, נבנה לכם בניינים, הכל, ניתן לכם סושל סקיורטי, ביטוח לאומי הכוונה, תקבלו תלושי מזון, תקבלו מכונית מסופסדת, אל תדאגו, גם תקבלו כסף על כל הבתים שלכם בארץ, תמכרו את הבניינים, הסעודים והקוויטים יביאו מיליארדים של דולרים, כל דירה ודירה תקבלו מחיר מלא, נעזור לכם על חשבוננו, כרטיסים לארצות, הכל עלינו, יאללה, לא נמאס לכם כבר 2,000-3,000 שנה להילחם בערבים? תוותרו, תנו להם את המזרח התיכון, צאו משם. יש הרבה פה שהיו מסכימים לעסקה הזאת ברגע. מי שלא מקושר לתורה ולאמת של ארץ ישראל, ארץ אשר עיני השם אלוקיך בה מראשית השנה ועד אחרית השנה. ארץ אשר לא במסכנות תאכל בלחם. יש הרבה פסוקים מעניינים על ארץ ישראל, זה לא סתם, האדמה פה היא קדושה אפילו. אז מה, אם אנחנו באמת נעבור לשם, מה אתם חושבים יקרה אחרי חודש, חודשיים, שלוש? פתאום תראה שהם גרים לידינו. כל מקום שהייתי בעולם, כל עשרות של מאות של ערים בעולם, כל מקום שהגעתי, תמיד בסמוך הערבים ליהודים. אנטוורפן, כל הקהילה חרדית, חסידים, ליטאים, ישראלים, כולם חרדים, שלושה ארבעה בלוקים מהם, דאעש. אלה שמראים בטלוויזיה המחבלים שקורטים את הראש, הם נוסעים מבלגיה לסוריה, שלושה ארבעה חודשים, חוזרים חזרה כאילו לא קרה כלום. שחטו שם, רצחו, אנסו, מגיעים עכשיו שבוע שבועיים לבלגיה, עוד פעם נוסעים. מי? המרחק מהם, בעיניים שלי ראיתי. נסענו לתפילת שחרית, הרב מראה לי. יצאנו מהבית שלו לכיוון הבית כנסת, מגיעים, פונים לכיוון הבית כנסת, אומר לי, הנה תראה את הערבים, אלה דאעש אלה. כל אלה דאעש, נוסעים, חוזרים. שישה בלוקים מהבית כנסת. מה הולך פה? טוב. הייתי מונטריאול, כל בית כנסת, פטמות מימין ומשמאל. ימין, שמאל, כל האזור מלא ערבים. באתי לטורונטו, מלא. עכשיו, בכלל מקימים שם מסגד במרכז של האזור של היהודים. גמרו על כולם. ברוקלין, כל החסידים, כל החרדים, ישר כל הערבים. עכשיו אובמה הביא עוד 200 אלף מחבלים לארצות הברית. איפה כולם? ישר הם הולכים איפה שהיהודים. אני אשאל אתכם שאלה. מה הסיבה? בואו נראה מי פיקח פה. למה הערבים באים כל הזמן איפה שהיהודים? הרי בקוראן לא כתוב מילה על ירושלים. ארץ ישראל היא לא חשובה להם בכלל. למה הם כל כך נלחמו לבוא לפה? מלחמות, עצבים, בעיות. מה אכפת לך מירושלים בכלל? יש לך את כל מה הולך פה? התשובה מבחינה רוחנית, יש תשובה מבחינה רוחנית ויש תשובה מבחינה גשמית. מבחינה רוחנית ככה השם מסדר. למה? כדי שתמיד יהיה לך שוטר לידך. מה קורה שיש שוטר?
ריבונו של עולם, תראה איזה פחד, תשמור עלינו, יש לי ילדים פה הולכים לישיבה, אז אתה רועד. הרעדה מקרבת אותך לבורא עולם. זה חרב על הצוואר. אז אדם שלא עלינו עכשיו נודע לו שהוא חולה, ישר מוציא את התפילין מהנגרה. 30 שנה. מה קרה, איציק? לא יוצא, אבא כבר נדבק מהלחות. לא יוצא. מה? הרופא אמר, בשבוע הבא אני אתן לך תשובה על הבדיקות. אני פעם הלכתי למחלקה של חולי הסרטן בניו יורק, במנהטן יש בית חולים מיוחד למחלה הזאת. אמרו לי, יש איזה פרסי אחד גוסס, לך, הוא מאוד אוהב אותך, לשמוע אותך, לך תבקר אותו. מצווה, נלך לקיים מצווה. באתי לשם, יש בדלתות עיגולים מזכוכית. הסתכלתי מבפנים, ראיתי את הבן אדם כבר 95% מת. חובר כולו למכשירים, פתחנו טיפה את הדלת, אני חושב הייתה אחותו, אשתו שם. אומרת, אין, הוא כבר לא מסוגל לדבר, גמרנו. אין, אפילו לא יודע שאתם פה. באנו סתם. באתי לצאת משם, כל חדר שם, רבי, רבי, give me ברכה, blessing. רואים, ראו אחד דתי, ישר, בואי נה, תברך אותי, תתפלל לאבא שלי, בא לי איזה אחד, אני חושב שגם אנחנו יהודים. בשנייה התגייר. בבתי חולים כולם דתיים. בזמן המלחמה הרבה מהחיילים פתאום עמדו בעמדה של חב"ד להניח תפילין. מה קרה? עכשיו באנו במטוס מניו יורק, שאלו את אבישה, הנה הוא פה. עבר החבדניק שורה שורה. תפילין, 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 אחד מהחילונים לא הסכים להניח תפילין. אף אחד. אבל במלחמה, ראיתם את התור? לבד באו. מה קרה? שהחרב מכוונת עליך, נהיית דתי? שהחרב הסתובבה לצד השני, נהיית גוי? מה הולך פה? מנצלים את הקדוש ברוך הוא? זה לא עובד ככה. זה צריך לעבוד או ככה או ככה. לא פעם ככה, פעם ככה. אז תראו מה כתוב כאן. התורה אומרת, והיה המקום אשר יבחר השם. מה זה יבחר? השם כבר בחר. עוד מאברהם אבינו, זה מאות שנה לפני, השם כבר ידע שבית המקדש יהיה שם. ומיעקב אבינו, אז כבר ידוע איפה יהיה בית המקדש. למה הקדוש ברוך הוא לא כותב את זה בתורה? התשובה, רבותיי, הקדוש ברוך הוא לא יעשה חיים קלים לגויים שישמידו אותנו בקלות. אם הגויים, הרי את התורה מיד תרגמו ל-70 שפות. אם הגויים היו רואים שבעוד 40 שנה בני ישראל ייכנסו לארץ ויכבשו את הארץ בתקופת יהושע, והדבר הראשון שהם יעשו זה יבואו לירושלים להר לבנות שם את בית המקדש, מה היו עושים השבעה עמים שעמדו בארץ? הכנעני, הפריזי, הגרגשי, היבוסי, החיבי, כל העמים האלה, מה היו עושים? היו שמים שם מיליון חיילים מסביב, סוסים, חרבות, קשתות, עושים שם חומה. ראיתם את המבצרים בירושלים, איזה חומות ענקיות? הרומאים 3 שנים לא יכלו לשבור את הפתח לעיר העתיקה, לא יכלו להיכנס, האימפריה הכי גדולה. למה? הם היו מבוצרים בפנים, היה חומות, היה להם חץ וקשת, והיה להם צריכים כאלה צרים, הם היו יורים והם לא יכולים לכוון אליהם. מתוך חור אפשר לראות על בן אדם, אבל הוא לא יכול להכניס את החץ בתוך החור. רק עד שנגמר האוכל, זהו, אם היה אוכל לתמיד, הם לא יכולים בחיים להיכנס. ככה נהיה בסוף. אז מה קרה? הגויים היו מבצרים שם את כל ירושלים, כי הם יודעים שהיהודים באו לכאן כדי לבנות את בית המקדש, לא ניתן להם. ואז היה נהיה בלגן גדול, מה? עכשיו צריכים להכין איתם 100 שנה. כדי לכבוש את המקום, למה להגיד להם איפה? הם לא יודעים איפה, כתוב, המקום אשר אני כבר אגיד לכם. לא אומר איפה, שימו לב איך הכל מתוחכם פה. דרך אגב, אחד הראיות שהתורה היא מן השמיים פה, מה היא? פשוט מאוד. אם בן אדם בא עכשיו לקבוצה של אנשים ונותן להם ספר, תגיד שהוא עכשיו כתב את זה אתמול במטבח, ביים את הכל. כתב, סתם, לקח נוצר, כתב, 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 הנה לך תורה, יאללה חביבי, אני הנביא, השם נתן לי וזה וזה. בסדר, עכשיו אני צריך לשכנע מיליוני אנשים לקבל את הספר. זה לא משימה קלה. בן אדם שפותח עכשיו את הספר, אתה חייב לסגור את החנות בשבת.
דודה שלך היא אשתך, אתה לא יכול להיות איתה יותר, אתה חייב להתגרש. ערבת דודתך לא תגלה, הופ, הלכה לו המשפחה. כל האוכל שהכנת, הכל תרף, זרוק אותו בפח. אתה צריך להתפלל, אתה צריך לתת 10% צדקה, אתה צריך לתת את היבול הראשון, אתה צריך ואתה צריך ואתה צריך ואתה צריך להכין תפילין, ואתה צריך לשים אותם כל יום, ואתה צריך לשים מזוזות, ואסור שעת נז, ואסור לדבר לשון הרע, ואסור לקחת ריבית. וואי, חשכו עיניהם. אסור ואסור ואסור, מה זה כל זה עכשיו? מה האינטרס שלהם? לשתף איתו פעולה או להעלים אותו כמה שיותר מהר? להעלים אותו, נכון? איך השתכנעו כולם? מה? אדם אחד שכנע מיליונים? איך זה ייתכן כזה דבר? איך הסכימו כולם להיות דתיים עד לפני 200 שנה? כולם היו דתיים 3,100 שנה. כל העולם. יהודים מפוזרים בלי קשר. לא האינטרנט, לא טלפונים, לא כלום. כל הקהילות, תלמדו בספרי ההיסטוריה. כל הקהילות בעולם, מרוקו, סוריה, מצרים, כל המדינות בעולם, כולם היו חרדים. כולם. לא היה כזה דבר חילונים בכלל. שומעים? איך משה הצליח להרים על כל כך הרבה אנשים? איך? איך זה ייתכן? ועוד, שלכאורה הוא עשה את כל הטעויות האפשריות. כל הטעויות. אני יכול עכשיו לבוא לקבוצה של 3.5 מיליון איש, עם מדוכא ומושפל, שיצא מעבדות, רק יצא מאושוויץ עכשיו. יצאו מאושוויץ. אני עכשיו נותן להם את התורה 7 שבועות לאחר יציאת מצרים. לפני חודשיים היו עבדים. לפני חודשיים הרגו להם יום יום תינוקות. יום יום היו הורגים אותם. עכשיו הם יצאו מעבדות לחירות. אבל הטראומה של ה-210 שנים במצרים היא קיימת. הם לא יצאו עכשיו, נהיו כל אחד. הם עדיין בטראומה, עבדים. לא היה להם זכויות, כלום, כמו בהמות התנהגו אליהם. יצאו עכשיו ממצרים, אני מביא את כולם סביב ההר, ואני נותן להם עכשיו כמה משפטים, שימו לב. אני עכשיו לוקח אתכם לארץ ישראל. כרגע היא נקראת ארץ כנען. יושבים שם 7 אימפריות, עם צבא כבד, מלא סוסים, חרבות, שריונים, כסדות, קשתים, אבל לא צבא אחד. יושבים שם ארצות הברית, רוסיה, סין, גרמניה, צרפת, אנגליה וקוריאה. יושבים כולם עכשיו בארץ, מחלקים את כל האזור ביניהם. שימו לב. אני עכשיו מביא אתכם אל הארץ ולכם בכלל אין צבא. זקנים, ילדים, כן? חמורים. אני מביא אתכם עכשיו אל הארץ, והקדוש ברוך הוא יתפוס את כל 7 העמים האלה ויעיף אותם לעזאזל. הוא יתפוס את כולם ויזרוק אותם מהארץ וייתן לכם את הארץ. מה היו אומרים לי? איזה משוגע זה. אז איפה הבאת לנו את הדמיונות האלה? מה, אתה באמת מאמין לשטויות האלה? תגידו לי, עכשיו אם אני יודע שאני נוחל וכתבתי את התורה אתמול במטבח, איך אני אקח כזה סיכון? מה אני אעשה מעצמי הליצן הכי גדול בהיסטוריה? נכון? אתה מכיר היום מפקד בצה"ל שיכול לקום ולהגיד, רבותיי, יש לנו תוכנית תוך 20 שניות לחסל את איראן, צפון קוריאה, סין, רוסיה, סוריה, עיראק, בשניות אנחנו חסלים את כולם. מה יגידו לו? שימו אותו מהר באברבנל. ותדאגו שלא יבקרו אותו אפילו, שלא ישפיע על הציבור. הוא סכנה. אז עכשיו אם בן אדם בא ואומר לעם ככה יהיה, מישהו היה מתייחס אליו ברצינות? מתייחסו? ועוד, הנה אחרי 40 שנה זה מה שקרה. אבל איך הם הסכימו להאמין למשה? כזה צ'יסבט. איך? איך הסכימו? התשובה היא, רבותיי, כי משה אמר להם, כולכם שמעתם אותי מדבר עם הקדוש ברוך הוא. שמעתם או לא? אין באמצע. אם כולכם שמעתם, אז אתם יודעים שאני לא מדבר מעצמי. ואם אחד פה לא שמע, אחד מתוך 3.5 מיליון, שירים את היד עכשיו ויגיד שלא שמע.
כי אם יש כאן אחד שלא שמע את השם, התורה היא לא מהשם. למה? כי בתורה כתוב, כולכם שמעתם, כולכם הכוונה מבלי יוצא מן הכלל. כולכם, אפילו החרשים, נפתחו אוזניהם. העברים נפתחו אוזניהם. הטלפון נפתח המוזיקה שלו. כולם. והקדוש ברוך הוא דיבר עם משה את שתי הדיברות הראשונות, ואז הם התחילו לראות. תקראו בפרשת ויתחנן. אתם יודעים מה הבעיה של החילונים בארץ הזאת? למה החילונים לא שומרי מצוות? בגלל שהם אנשים רעים? רוב החילונים אנשים טובים. אנשים טובים. גם לפעמים נכנס לשיחה אם זה חילוני, במטוס, שדה תעופה. לא בן אדם רע. בור ועם הארץ גמור ביהדות, זה כן. בחיים שלו לא פתח ספר ביהדות, לא יודע כלום. הוא יודע, השפן קיבל נזלת, כן לציפור, השמיים בוכים, הוא יודע כל מיני שירים, אבל הוא לא יודע תורה. הוא לא למד 20 שנה בישיבה מילדותו, למד רש"י, תוספות, גמרות, משניות, הוא לא יודע כלום ביהדות. ואין לי עליו שום תלונה, ככה גידלו אותו, מה אתה רוצה? זה מה שגידלו אותו, את החרדי שמים בגמרה, את החילוני שמים באלף דלת גורדון. זה מה שזה. הוא לא בן אדם רע. תאוות יש לכולם, גם לחרדים יש תאוות. מה, חרדי לא אוהב נשים? חרדי לא אוהב אוכל טעים? חרדי לא אוהב כסף? חרדי לא אוהב מכונית נוחה ומרווחת וכו' ואיזה בית נחמד? יש משהו שהחילונים אוהבים והחרדים לא אוהבים? מה שהם אוהבים, ב-99% גם החרדים אוהבים. רק מה ההבדל? החרדי יודע שהדבר הזה שאני אוהב עכשיו, או חומד, אם אני אקבל אותו עכשיו, אם אני אקבל אותו עכשיו, כל יכול יצא, ראיתם? אם אני עכשיו אקבל אותו, עוד מעט יגישו לי את הביל, את החשבון. ואחר כך, כשאני אראה כמה אני צריך לשלם עליו, נמצא שאין טיפש יותר ממני. הנאה של 5 דקות התעלה לי בכל כך הרבה דם, לא משתלם. אז החרדי נמנע מלעשות דברים שהוא מתהווה אליהם. אם לא היה דין ולא היה דיין, אז מה יעצור את החרדי מלגנוב? עובד במפעל, כל היום יעלומים על השולחן, ישים 4 בכיס, הוא מסודר לכל החיים. משה, אני לא מרגיש טוב היום, למחרת הוא כבר במדינה אחרת, יש לו 3 יעלומים ככה כחולים, הוא מסודר לכל החיים. לא שומעים? מקוטע? וואי וואי. זה לא הרמקול הזה. מה קרה פה? הפייסבוק לא עובד. אז מרוב פחד המיקרופון כבר התחיל לגמגם. אפילו שומעים? החליטו להפוך אותי לכבשה. טוב, עד שהוא יסתדר את המיקרופון. טפל, טפל במיקרופון. חדש. חדש? חדש. עובד? וואלה, איזה טיפול יעיל. אתה יודע באמריקה כמה זמן היה לוקח לסדר את זה עכשיו? עד שהיית פונה לטכנאי, עוד 3 ימים הוא היה חוזר אליך. Yes sir, how can I help you? אתה מספר לו מה הבעיה, אוקיי, we'll take care of it. 72 שעות, נטפל את הבעיה. כבר פשטנו רגל פעמיים עד שהוא יבוא. ככה זה עולה, הכל על מי מנוחות. אין את ה... פה, שמתי לב, שנייה, נהיה ירוק, שנייה אתה מתעכל, אין מציאות שלא תקבל צפצוף. באמריקה לפעמים אני בודק עכשיו ברמזור, מה עכשיו אנשים שואלים אותי, הרמזור התחלף לירוק 30 שניות, 50 רכבים אחריי, אף אחד לא מעיז לצפצף לך שתזוז. פתאום אתה מסתכל, אתה רואה וואו, רק כבר ירוק, וזה שמהצד שלך כבר, אלה כל השורה האלה עברו, ואתה עוד עומד, ולא מצפצפים.
אבל אם יש ישראלי, עוד לפני שנייה ירוק הוא כבר קורא אותך, פאה, מכין אותך, שבטעות לא תפספה שנייה, כן? בקיצור, איפה היינו? העבריין מבת ים. אוי, העבריין גמרנו. לא? אז אני אומר, בדור ההוא, בן אדם מדליק סיגריה, קראו לו עבריין. היום אחד כזה היה עכשיו צדיק הדור. כי זה רק סיגריה. אתה מבין? היום אבא, הם אומרים לו, תשמע, הבן שלך, אתה יודע, החליט ככה לנסות כל מיני דברים. היה ריבונו של עולם, מקווה שזה רק יהיה סיגריות. לא משהו אחר. בקיצור, התחלתי להסביר. החילונים, זה לא בהכרח שהם רעים. יש גם אנשים רעים בכל מקום. אבל למה הם בכלל לא מוכנים אפילו לשמוע מילה על דעת או על שמירת מצוות? למה? רק מסיבה אחת. אני אומר לכם, תבחנו אותי, תבחנו אותי, תראו כמה אני צודק. כיוון שהם מעולם לא קראו את התורה מההתחלה עד הסוף במכה אפילו פעם אחת. אני אומר לכם, אנשים מתלהבים, תורה ומדע, חיים אחר המוות, תכלית החיים, כל הסרטים שעשינו, ברוך השם החזירו אלפים בתשובה, אבל יש דרך יותר טובה. פשוט מאוד קחו את ספר דברים. זהו, הנה, תראו. זה ספר דברים. לא עבה. אין הרבה. אולי 5 שעות ייקח לגמור את זה. לקרוא את הכל. שווה, לא? רק שיקראו החילונים את ספר דברים, תראו איך מיד חצי מהם נהפכים לחרדים. תנסו. יש חברים, שכנים, בני דודים, תגידו, אני משלם לך על הזמן שלך. כמה שעה שלך שווה? 50 שקל? הנה, תקרא את ספר דברים, תגיד לי כמה שעות לקח, אני משלם לך. תן לו לקרוא את זה. הוא יקבל חלחלה. חלחלה הוא יקבל. הוא לא יוכל להסתכל על עצמו יותר במראה. אחרי שהוא יקרא את זה. נכון, השטן כבר יסדר שבאמצע המשחק של ביתר. אל תדאגי. זה ישיח כבר את דעתו. אבל אם הוא רק היה מסכים לקרוא את ספר דברים, יש לך פה במדינה בערך, אני יודע, 4 מיליון חילונים, 5 מיליון, הנה לך 2.5 כבר היו הופכים לצד החרדי, ונגמר הסיפור. ראש ממשלה שומר שבת, הכל פה היה מתהפך לטובה. כי הקדוש ברוך הוא, סוף סוף שלטון לפי חוקי התורה. לא יאומן כי יסופר. אתם יודעים, היום השלטון רוצה למצוא חן בעיני כולם כדי שיצביעו בשבילם. אין שום קשר בין השלטון לבין האמת, אפילו לא מקרי. אף אחד כמעט מהמנהיגים לא מעניין אותו מה טוב לעם. אף אחד לא מעניין אותו מה טוב מבחינת מדינה. כל מה שמעניין אותו, כמה אני אשרוד על הכיסא. תקציבים, כוח, כבוד, אני אחליט פה מה הולך. זה כביכול דמוקרטיה, אבל זה אבא של הדיקטטורה. למשל, יש איזה בחור נחמד, שי קוראים לו מחולון, הוא פעיל בפייסבוק. יום אחד היה מצעד התועבה, לא יום אחד, כל יומיים יש, אבל המצעד האחרון, אז השי הוא בחור בעל תשובה, הוא כתב בדף פייסבוק שלו שהמצעד הזה זה בושה ליהודים, ובאמת לפי חוקי התורה, כל אלה שמקיימים משכב זכר, התורה אמרה מות יומת, סקילה, עונש הכי חמור בתורה. אין אצל הקדוש ברוך הוא מודרניזציה וסובלנות, תקבל את האחר כמו שהוא שונה. זה המצאה טיפשית שהמציאו פה כל מיני רשעים. בתורה יש אמת ויש שקר, יש צדיקים, יש רשעים. יש אנשים שמגיע להם לחיות, ויש אנשים שאסור להשאיר אותם בחיים. אם יש מחבל דאש, לא שמים אותו במאסר, נותנים לו טלוויזיה ותואר ראשון על חשבון המדינה ותלוש מזכורת. בתורה מחסלים אותו מיד, מצאו אותו רוצח, עונש מוות. לא נאכיל אותך 20 שנה ונממן אותך שבסוף תצא ותהיה מנהיג הרשות הפלסטינית. אין כזה דבר בתורה. אתה תרצח, ירצחו אותך, מידה כנגד מידה. חלל שבת, אין לך חלק לעולם הבא, לא רוצה אותך בעולם. תהיה הומוסקסואל, מוציאים אותך להורג. היום אין סנהדרין, אז אין הוצאות להורג, לכן אתם יכולים להירגע. אין הוצאות להורג. וחרדי שיפגע בהומוסקסואל עובר על חוקי התורה, כי אי אפשר לפגוע באף רשע ללא דין.
ודין זה אך ורק סנהדרין, ואין סנהדרין. למה? כי אין בית מקדש. מהמילא אי אפשר לדון מחללי שבת למוות, אי אפשר לדון רוצחים למוות, אי אפשר לדון הומואים למוות, ואת כל הרשימה שהתורה אומרת מות יומת, אי אפשר להוציא להורג. אבל לפחות למחות, להגיד בושה וחרפה במדינה דמוקרטית, זה אמור להיות מותר, לא? גם כן אסור. הבחור הזה כתב בושה וחרפה, בימי הגמרא אנשים האלה היו מוציאים אותם להורג. לא עברו שעתיים, שבק פרץ לו לבית, שם אותו בבית הסוהר, כמו באיראן. לקחו לו את המחשבים ואת הטלפונים, השאירו אותו כמה ימים במאסר. אנחנו עוד אומרים כפייה דתית. דתי אומר מה שכתוב בתורה, מיד מאסר. ישר למאסר. מה קרה לדמוקרטיה? בארצות הברית אומרים עם שלטים, מוות לאובמה. מראים את זה בטלוויזיה, כל העם, לא נוגעים בהם. אובמה, מקללים אותו. שום דבר, אף אחד לא עושה שום דבר. חופש הביטוי עד הסוף. אפילו מישהו יביא אותו לשופט, השופט, מה אתה רוצה? חופש הביטוי. אבל פה יש רק חופש הביטוי כשזה נגד הדת. זה נקרא חופש השיסוי. אבל אם דתי יגיד מה שכתוב בתורה, אוי לך. אז תשמעו, אני אשאל אתכם שאלה. המחלוקת, אם מותר להיות הומוסקסואל או לא, זה סוגיה דתית או לא? מה אתם אומרים? יש סוגיות שהן סוגיות דתיות. למשל, אם חייבים להיות שומר שבת או לא, זו סוגיה דתית לחלוטין. כי בלי דת אין שבת. השבת באה מהדת. נכון? אבל עכשיו אני שואל אתכם שאלה. אם מותר לגנוב או לא, זו סוגיה דתית או סוגיה הומנית? הומנית. גם אם לא התורה זה דבר ברור לכולם. אם מותר להיות רוצח או לא, זו סוגיה דתית או סוגיה הומנית? הומנית. אם לכבד את ההורים או להשפיל אותם ולשבור להם את העצמות, זו סוגיה דתית או סוגיה הומנית? מוסרית. בלי קשר, זה גם אצל הגויים. אם להיות הומוסקסואל זה סוגיה דתית או סוגיה הומנית? עד לא מזמן זה היה נגד החוק. גם בארצות הברית, גם במדינה שלנו. נכון. עדיין יש מדינות בארצות הברית שזה נגד החוק. השמרניות, שם עדיין זה נגד החוק. שם לא נותנים להם להיכנס לחנות בחלק מהמדינות. תדע לך את זה, יש מדינות בארצות הברית הנאורה שהם לא נותנים להם זכויות, שום דבר, הוא נכנס לחנות, המוכר לא אומר לו, get out of here, לא רוצה להסתכל על הפרצוף שלך, והוא לא יכול לתבוע אותו, כי זה החוק שם במדינה הזאת. אבל בניו יורק, אם תעשה כזה דבר, גמרת לך את החיים. בדיוק כמו פה בתל אביב. אבל אני עכשיו לא מדבר על זה, אני שואל אתכם רבותיי, אתם קהל גדול פה, זו סוגיה דתית או סוגיה הומנית? מי חושב שזו סוגיה דתית? יש כאן הרבה אנשים שחושבים שזו סוגיה דתית. כולכם טועים. אני רוצה שתסבירו לי מי שסובר שזו סוגיה הומנית, למה זו סוגיה הומנית? הנה אתה שם עם הכחול, כן. אני חושב שיכול להיות אולי הומו, אבל לא לחלל, לא לעשות משכח זכר, לקיים את התורה, לקיים את עצמו. זה ודאי. אם בן אדם נולד עם התאווה הזאת, או עם הסטייה הזאת, והוא נלחם בעצמו לא לעשות עבירות, להפך, זה אחד צדיק. זה כמו אחד שיש לו תאווה לחלל שבת, ונלחם בעצמו לא לפתוח תחנות בשבת. או אחד שיש לו תאוות ללכת ולהתפרפר עם כל מיני נשים, והוא נלחם בעצמו לא לעבור על חוקי התורה. אז יש לו תאוות לא טובות, אבל הוא נלחם בהן. אחד רוצה לאכול חזיר, אבל לא אוכל. זה שהוא רצה לאכול, זה לא עבירה. לאכול זה עבירה, מובן? זה אני מסכים איתך, זה ברור. אני לא מדבר על זה, אני מדבר עכשיו על אלה שכן עוברים על העבירה הזאת. ידוע שזה מפיץ מחלות. אין המשך, לא יהיה המשך. בכלל יחסי מין מפיצים מחלות, בלי כל קשר. זה אחד הדברים העיקריים שמפזרים מחלות בכל העולם. איידס עובר ביחסי מין, החיידק הזה זיקה עובר ביחסי מין. הרפס, הרפס, אין לזה תרופה. בן אדם הלך עם איזה חברה שלו, עם איזה אחת שהכיר, קיים איתה יחסים, הוא מקבל הרפס לכל החיים. אין, הוא לא יכול לצאת מזה כל כמה זמן, ואם לא פה פצעים, הוא לא יכול להתחתן, כי זאת שהוא התחתן איתה, הוא ידביק אותה מיד. אתם יודעים כמה בחורים באים בניו יורק לפקוט לי על זה? הם לא יכולים להתחתן.
אלא אם כן הם ימצאו בחורה שיש לה גם כן את זה. וזה לא מחלה שמביא המוות, זה לא איידס. אבל מספיק שזה זה, גמרנו, אף אחד לא מסכים להתחתן עם חולה הרפיס. נורא זה. אני עלה לי רעיון, יש לי חבר שהוא רופא, אמרתי, אני אגיד להם שיפנו לרופא, שישדך ביניהם. הרופא יודע בחורים שיש להם את זה, בחורות, שיעשה ביניהם, איך אומרים, היכרויות. לפחות שיוכלו להתחתן, סקנים, מה איתך, שערו רווקים כל החיים? טוב, אני אענה על השאלה כדי לחסוך זמן. הסוגיה הזאת היא מותר להיות הומו או לא, זה בכלל לא סוגיה דתית. כמובן שזה גם מוזכר בתורה, וראיתם מה השם חושב על זה, זה ברור. אבל גם אם לא הייתה תורה, זו סוגיה שמאיימת על עתיד האנושות. היא סוגיה טבעית. יש עולם, יש לעולם הזה בורא, יש חוקים בטבע. זה שברא את העולם, אל תקראו לו בורא עולם, אל תקראו לו הקדוש ברוך הוא, אל תקראו לו השם, לא אכפת לי. קראו לו איך שאתם רוצים, לא אכפת לי איך. אבל מישהו ברא פה את העולם המופלא הזה, מסודר, הכל מתוכנן, הכל במידה, דבר תלוי בדבר, כבד, מוח, לב, ורידים, מערכת עצבים, עיניים, 10 טריליון חיבורים בתוך המוח, מכוסה בעצם, עם מים באמצע, דברים שזה לא נברא מפיצוץ, זה ודאי. מישהו תכנן את הבריאה. עכשיו, אותו אחד שתכנן את הבריאה, רואים שהוא ברא 2 מיליון סוגים של בעלי חיים. ומכל סוגי הבעלי חיים, מבלי יוצא מן הכלל, הוא ברא זכר ונקבה, כולל בבני האדם, שהם גם כן חצי בעלי חיים. לא מצאנו בכל הטבע זן שיש בו רק זכרים או רק נקבות. כל הטבע מושתת על המשוואה הזאת של פלוס ומינוס, זכר ונקבה, ורק הם יכולים להמשיך את האנושות. זכר ונקבה, נקבה ונקבה לא תמשיך את העולם, זכר וזכר לא ימשיך את העולם. העולם הוא בפני סכנת הכחדה, שזה נגד רצון הבורא, כי הבורא טרח כל כך לברוא כזה עולם, בוודאי שהוא לא רוצה שתוך 2-3 דורות כולם ימותו. כי אם כולם יהיו זכרים עם זכרים ובנות עם בנות, אז תוך 2 דורות העולם הזה ייגמר. כולם ימותו פה, זהו, לא יהיה ילודה יותר. אלא מה? רואים שהוא ברא את הגבר עם יכולת של גבר ואישה, וזה מתאים בדיוק, כמו בורג בתוך אום. הכל מתואם בפילי פלאים, הכל מתוכנן בדיוק כמו התוכנית של הבורא. ושוב, אני בכלל לא מדבר על דת. מדברים עכשיו בצורת אתאיסטים. כולנו אתאיסטים, חס ושלום. רק מדברים עכשיו מסברה שכלית. אני לא מבין למה פלשו פה לדת. זה בכלל לא סוגיה דתית. היו צריכים לדבר, רבותה, יש לעולם הזה בורא? כן. הבורא ברא את הטבע? כן. הבורא נותן לנו חמצן? כן. נותן לנו מים, אוכל, נתן לנו זכר ונקבה שיזדווגו ויביאו ילדים לעולם. זה רצונו! איך נמרוד בו? מי אנחנו למרוד ברצון הבורא? ושוב, אני לא מדבר עכשיו על שכר ועונש ודת ורבנים, לא מדבר על זה בכלל. זה קיבוצניק אתאיסט, צריך להבין את זה מבחינה שכלית. ברגע ששיווית לזה דת, הכנסת את זה בתוך הדת, מיד כולם נלחמים נגד זה מלחמת חורמה. אם היו באים על זה כסוגיה טבעית, היו מצליחים למגר את זה. בגלל ששיוו לזה עניין דתי, הם כל כך שונאים את הדת. גם זה הרבנים, גם זה הדת, עליהום עושים מצעדים כדי להכעיס. אתם ראיתם פעם חולה נפש שרוצה לאסוף את כל אלה מהמחלקה ולעשות מצעד עם שלטים? איפה יש כזה דבר? לא סכיזופרנים, לא בייפולר, לא כל מיני אנשים שיש להם כל מיני בעיות נפשיות, רק אלה שיש להם סטייה מנגד חוקי הטבע, יש להם רצון כל כך כביר לנפנף בסטייה הזאת ולקפות אותה על כל האנושות בכל העולם. מה הולך פה? רק מה, צר לי לאכזב אותם, זה לא פעם ראשונה שזה קרה בעולם, זה קרה כבר בסדום. סדום, היו אנשים כאלה, גם אז היה. אתם יודעים, בתורה יש קודים, דילוגי אותיות שווים, מוצפנים בתוך התורה. כל פעם מגלים דברים עוד, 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 הקדוש ברוך הוא יצפין בתורה. הקדוש ברוך הוא יצפין בתורה את המילה איידס. איידס.
מחלה שאני לא צריך לספר לכם מאיפה היא באה, כן? במי היא פוגעת הכי הרבה? באותה אוכלוסייה. ואיפה המילה איידס מופיעה בתורה? בדילוג שווה א', י', י', ד', סמך. בפרשה היחידה בתורה, בדף היחיד שמדבר על הומואים. לא באף דף אחר. והמילה השואה, השואה, באיזה פרשה בתורה היא מופיעה? איידס מופיע בפרשת נוח שם, שמתארים את, כשבאו לאנוס את המלאכים, שבאו ללוט, ואמרו תוציא את האנשים ונדע אותם. לשון התורה, וידע אברהם את שרה, הכוונה שכב איתה. התורה מדברת בלשון נקייה. יודע אותה, הכוונה משכב. הם רוצים לאנוס את האורחים, ולוט אמר, קחו את ביתי, לא רוצים אותה. קחו אותי, לא, תביא את האורחים לאנוס אותם. בקטע שמדובר על הומוסקסואליות, שם המילה איידס מופיעה בדילוג שווה. זה יהיה הסוף שלכם. ככה השם יצפין. שואה, השואה, איי, 49 אותיות שין, 49 אותיות וו, 49 אותיות א', 49 אותיות ה'. השואה, באיזה פרשה זה מופיע? פרשת וילך. מה כתוב בפרשת וילך? תיאור שלם של שואה שתקרה לעם ישראל. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, הנך שוכב עם אבותיך, וקם העם הזה וזנה אחרי אלוהי נחר, ועזבוני, ואומרו אין אלוקים בקרבי. מה כתוב שם? אסתר אסתיר פניי מהם, על כי אומרו אין אלוקים בקרבנו, והגויים ירדפו אחריהם וישמידו אותם. שואה מאלף עטף מתוארת בחצי עמוד בתורה, ובכל התורה 304,805 אותיות, בכל ה-305,000 אותיות, איפה המילה השואה מוצפנת? ב-200-300 אותיות שמתארות שואה. יכול להיות שזה מקרה? מי הוא האוויל והכסיל שיכול לחשוב שכזה דבר היה בספר במקרה, מוצפן בדילוג מתמטי, ויגיד אין בורא לעולם. התורה זה לא מבורא עולם. הרבנים כתבו, רק אני רוצה לסיים את מה שהשארתי פתוח, ואם יש לכם קצת שאלות אז אני בשמחה אענה עליהן. אז התורה רק מסכמת כאן בפרשה שאנחנו עומדים לקרוא בשבת הקרובה. התורה אומרת ככה, רק נסכם את זה, את הדברים העיקריים שרציתי לדבר עליהם, ככה, שמור ושמעת את כל הדברים האלה, אשר אנוכי מצווקה, מצווה אותך, למען, למה, אם שואלים אותך, למה השם נתן לי כל כך הרבה מצוות? מה, רוצה להעניש אותי? מה אומרים כל יום בתפילה? רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. כמה שיש יותר מצוות, יותר שכר בעולם הבא. אז מה זה עונש? זה מתנה הכי גדולה, תרוויח. בוא, הנה ביזנס. ביזנס מזיעים, אבל עושים מיליונים. אתה מכיר אחד שגורף מיליונים? אני פעם, יש לי דוד עליו השלום, כשהייתי ילד, היה לו פיצריה. הוא נפטר לפני איזה שנתיים, שהשיעור הזה אלינו נשמתו. אברהם בן חביבה. כשהייתי ילד, הייתי הולך אליו, לבני דודים שלי, והייתי הולך לשם לאכול פיצות, הפיצות שלהם הן הכי טובות שיש. אז ראיתי שהדוד שלי עובד עם הפועלים שלו, ערבים, גרדים את המגשים, עובדים, משמנים, עושים בצק, הוא מכין את הבצק, אחמד מכין בצק, מוחמד מכין בצק, והדוד אברהם מכין בצק. אחמד מגרד מגשים, מוחמד מגרד מגשים, ודוד אברהם מגרד מגשים. אז אני בתור ילד שאלתי את אבא שלי, אבא, למה הוא עובד את העבודה של הפועלים? אז הייתי ילד קטן, אני דרך לפני 40 שנה, אבא שלי אמר, אתה יודע מה ההבדל בינו לבינם? שהם מגרדים את המגשים ורוצים להתאבד. והוא מגרד את המגשים ושורק ושר. כי כל מגש שהוא משמן זה עוד 100 דולר בכיס. הקופה מתמלאת. שיש שכר עבור המאמץ, אף אחד לא אכפת לו מהמאמץ. כי הקופה מתמלאת. מתי בן אדם שונא את העבודה שלו?
שאין, לא מעריכים, לא משלמים, מנצלים אותו. ברוך השם, השם לא נצלן. השם לא נצלן, השם לא שקרן. אמר לך, תראו, אני קורא לכם פסוק, לא אני אומר. שמור ושמעת את כל הדברים האלה אשר אנוכי מצווקה, למען יתב לך ולבניך אחריך עד עולם. לנצח. לנצח נצחים. איך אפשר שלא לבכות מהתרגשות? תגידו לי אתם. פסוק בתורה, לא במגילת העצמאות. לא בממשלה שמבטיחים כל מיני הבטחות סרק. פסוק שבורא עולם, שברא כאן הכל. אומר לך, אתה חושב שאתה עושה לי טובות? מה היית מבין איזה טובה עשיתי לך, בחרתי אתכם מכל העמים, בנים אתם להשם אלוקיכם, בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם. לא תלכו בחוקות הגויים אשר אנוכי משלח מפניכם, כי את כל התועבות האלה עשו הגויים, ועקוץ בם, ירדו לי מהעיניים, אבל אתם בנים שלי. אני רוצה בטובתכם, לכן נתתי לכם משימות. אל תהיה מטומטם. כדאי לך לשמוע בקולי, גם אם לא היה עונש. יש עונשים קשים, מה אני אעשה? ככה השם עשה את העולם, שכר ועונש. אבל גם אם לא היה עונש, עצם זה שנפסיד את השכר הנצחי, יש עונש יותר גדול מזה? ומה כתוב כאן? למען יתב לך ולבניך אחריך? כבוד הרב, איפה כתוב שאנחנו נחיה לנצח? זה הרבנים ממציאים שהשכר הוא נצחי. איפה כתוב? בעולם הבא אני אקבל שכר. הנה כאן כתוב, אני אטיב לך ולבנים שלך לנצח. מה זה לנצח? עד עולם, לעולם. מה זה לעולם? זה אף פעם לא יפסיק, ובעולם הזה חיים 70-80 שנה, אז פה זה כן יפסיק. והשם לא שקרן, הוא אמר לעולם, הוא לא אמר כל חייך. אם היה כתוב למען יתב לך ולבניך כל חייכם על האדמה הזאת, בסדר. אז כל עוד חיים, מקבלים שכר, אוכלים, נושמים, בסדר. אבל לא ככה כתוב. להטיב לך ולבניך אחריך עד עולם, למה? שוב פעם חוזר. כי תעשה הטוב והישר בעיני השם אלוקיך. לא בעיני החברה הרקובה. לא בעיני ההורים של אשתך. לא בעיני ביבי ושותפיו. מה ניתנו לך בעולם הבא אלה? מה יעזרו לך? תעשה הישר והטוב בעיני השם אלוקיך. אל תהיה רמאי, אל תהיה גנב, אל תהיה. מה שאמרתי לא להיות, אל תהיה. שלא תעיז לחלל שבת. מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. אדם הכי נחמד בעולם, אהוב על הבריות. רופא, מנתח, מציל חיים כל שעה. נפטר, נקרט לנצח נצחים והולך למקום נוראי שאושוויץ לצערי הרב לא מתקרב אליו אפילו. ואין מקום יותר גרוע בעולם הזה מאושוויץ, זה כולם מבינים. לא מתקרב אליו, תפתחו בזוהר, הוא מתאר מה הולך שם למחללי שבת. גם לאנשים הכי נחמדים, לא רק לאנשים הזבל זבלים, החלאות, לא על אלה מדובר. מדובר על אנשים הגונים, ישרים, נחמדים, בעלי צדקה. אבא לתפארת, בעל לתפארת, איך שתרצה תגדיר אותו. ראש ממשלה, עורך דין גדול, לא יודע מה. אין להם חלק לעולם, אבל נחרטה הנפש עם ישראל. 12 פעמים זה כתוב בתורה. אנשים לא מבינים מה זה לחלל שבת, יש לך בית שווה מיליארד דולר. תמונות של פיקאסו, כספות מלאות ביהלומים ובכסף. הנר של שבת נפל על השטיח, מתחיל להישרף הבית. אין סכנת חיים, אין ילדים. אתה יכול לברוח עם אשתך החוצה מהווילה. מיליארד דולר יישרף. עוד שעה כל הבית הזה, כל האחוזה הזאת שלקח 30 שנה לבנות אותה. יש כאלה בתים באמריקה, מאות מיליוני דולרים. אני דיברתי בבתים כאלה. דיברתי בבתים שצריך לנסוע בהם 5 דקות עם האוטו כדי להגיע לבית עצמו. מהרגע שנכנסים בשער, שבילים, הגבעות, זה, מגרשי גולף, בריכה ראשונה, בריכה למשרתים, בית למשרתים, בית לאורחים, בית לזה, בסוף מגיעים לבית של המלך.
ועוד בריכות, ופסלים עומדים בגינה, איך אומרים? זה כבר לא במודה של הבית, $2 מיליון פה, $2 מיליון שם, כל פסל עלוב מגיל, $2 מיליון. למה? יש לו איזה שם של איזה איטלקי אחד. יש את לילי ספרה, אשתו של אדמון ספרה, הנדיב הגדול, היא קנתה איזה פסל $104 מיליון. אני ראיתי את התמונה של הפסל, אמרתי, ריבונו של עולם, הייתי רואה אותו בפח, לא הייתי מתכופף להרים אותו אפילו. איזה פסל מכוער, כמו פלסטלינה כזה, הדביקו עליו, $104 מיליון. למה? קריס מפריס. איזה אחד קיבל פתאום שם, עולם השקר. טוב, השם יעזור. בקיצור, $1 מיליארד בית נשרף בשבת, אין היתר לחבות את האש. צועק בעל הבית לרב, כבוד הרב, אני מתחנן אליך, הרב עובדיה, תפסוק עכשיו פסק, שאתה מתיר לי לחבות את האש, לשפוך על זה מים, לפני שכל הבית יישרף, אני נודר לעיני עדים, אני נותן לכם את הבית, לישיבות, ליתומים, להחזיר בתשובה, הנה $1 מיליארד, כך, כבוד הרב, סומך עליך, קח את הבית, תחלק אותו לדברי צדקה. רק תן לי לחבות, איך הכל יישרף פה, פספורטים, תעודות לידה, תמונות של ההורים, זה יש פה הרבה נוסטלגיה, תן לי היתר לחבות את האש. אין היתר. ואם הבית שווה $700 מיליארד, אין היתר לחבות את האש. ואם הוא שווה כמו כל כדור הארץ, יישרף כל כדור הארץ. אני לא מדבר על סכנת חיים, סכנת חיים חללים שבת. רכוש, $100 מיליארד שווה הבית. לא מחללים שבת. ופה אנשים בעזות פנים וחוצפה וכזו כפיות טובה, יורדים בשבת למכוני, מוזיקה, נוסע לים, כל לחיצה על הגז קרת לנצח נצחים. הוא ואשתו והבן שלו, והם פותחים את הדלת, והאור נדלק, ועוד מה לוחצים על הטט, ומעבירים שירים. והוא אומר, אני בן אדם מסורתי, כבוד הרב. מה מסורתי? מסור. כל יום חתך מצווה אחרת, עד שלא נשאר ממנו כלום. אם אתם לא מאמינים לי, אני אראה לכם לפחות 500 אימיילים של גויים מהעולם, שמתחננים אליי, תגיד לי, אני רוצה לשמור שבת. שמעו שאני אומר, גויים אסור להם לשמור שבת. זה מתנה לעם ישראל. כבוד הרב, אני מתחנן, תגיד, tell me it's okay, I want to keep שבת. אני אומר לו, לא. תישאר גוי, תשמור שבע מצוות בני נוח, ותהיה צדיק. לא רוצה. אם השם אמר שיש יותר טוב, אני רוצה להיות יותר טוב. שחורים מגנה, הם לא יהודים. הם יהודים, קוראים לו מוחמד בכלל, הם מוסלמים. אני מתחנן אליך, תן לי לשמור שבת. אחד מהם בא, הוא מניג'יריה, מניגריה, הוא עובד בצרפת באנגליה כפרופסור, הוא עלה על מטוס מלונדון, בא לניו יורק להרצאה שלי, 8 שעות טיסה, חוץ מכל השדה תעופה, זה בערך 15 שעות טיסה, הוא בא ללילה אחד. אמרתי לו, איפה אתה הולך לישון? למלון? הוא אומר, לא, אני, יש לי טיסה חזרה עוד כמה שעות. רק בשביל לדבר איתי רבע שעה, להצטלם איתי, ובחר גם, תעזור לי להתגייר. אמרתי לו, יכולת להגיד לי את זה גם בטלפון, באימייל, לא היית צריך לבוא עד לפה, מאנגליה לניו יורק, בשביל לדבר איתי 5 דקות. אומר, לא, לא, זה החלום שלי. לדבר עם אחד שחמש שנים אני מקשיב להרצאות שלו והפך לי את כל, הוציא ממני את הנצרות, את העבודה זרה, שומר את כל המצוות. פרופסור באוניברסיטה, מנייג'יריה, מי שלא מאמין שיבוא אליי עכשיו, אני אראה לכם את האימיילים שלו, את הוואטסאפ שלו, שהוא שולח. אני אראה לכם תמונה שלו עם תלית ותפילין. תלית ותפילין, קנה תפילין הכי מעודר. לא כמו המיליונרים שאני, כבוד הרב, אין משהו יותר זול? קנה מרצדס $150,000. בתפילין אין איזה $50 יותר זול? לא, לא חייב כזה יקר. מה, אין משהו עם דבק? שומעים רבותיי? יש יצר הרע. אצל היהודים יש יצר הרע, זה לא חוכמה. יש יצר הרע. אבל התפקיד שלנו לנצח את היצר הרע. ומי שילמד תורה כל יום וישמע דיסקים כל יום, אתם תראו שתוך חודש הוא מביס את היצר הרע.
כל עוד אתה מקושר, הנה הראיתי לכם עם המחזיק מפתחות, תתקשר לזה, מה אכפת לך? תחבר את זה באוטו, במקום לשמוע שטויות וכל מיני ליצנות ושירי אגבים, תקשיב לדברי תורה. גם זה דברים על החיים. אין דבר, זה לא רק הכל תורה, אבל יש גם דברים אחרים מהחיים, על מה שקורה וכו', מה שיקרה. אתה מחובר לתורה 24 שעות ביממה. אתה מרוויח נצח נצחים מלנסוע במכונית, מה יכול להיות יותר טוב מזה? במילא אתה נוסע, לפחות שאתה יושב שעתיים בתנועה עכשיו, עוד שיעור תורה, ומחר עוד שיעור, ומחרתיים עוד שיעור, ושאתה על המיטה תחבר לטלפון עם האוזניות, עוד 20 דקות, עד שנרדמת. ואם נרדמת וזה עובד כל הלילה, עוד יותר טוב. גם נחשב לך, כי הנשמה מקבלת הכל, וביום הדין, כל מה שאדם שכח, הכל צף ועולה. וכשאדם מגיע לבית דין של מעלה, הוא חייב לתת נאומים ארוכים מאוד על דברי תורה. לפחות זה יציל אותך. אני מבטיח לכם, מי שיתחבר לזה, תוך חודש, כל החיים שלו יהיו מקצה לקצה. אני מתחייב לכם. אבל אם לא תתחבר, מצווה אחת לא תוכל לשמור. אפילו שעכשיו אתה באש, שמעת דרשה חזקה, התעוררת, אתה אומר, יאללה, יאללה, אני מתחיל להשתנות, בבוקר לא תזכור שהיית פה כבר. מה אתה חושב? עכשיו תקבל על עצמך, לכו הביתה הלילה, תעשו שמע ישראל על המיטה, איך שאתה מסיים, תגיד, ריבונו של עולם, הייתי בדרשה, קודם כל תודה שזיכית אותי ללכת לשמוע שעתיים דברי תורה, א', דבר שני טוב מאוד שנפתח לי עכשיו הלב, יש הזדמנות. הברזל חם, אבל אל תיתן לי להתקרר, תעזור לי. שלב א' עברנו, מה עם שלב ב', ג', ד' וכו'. תקשר אותי לאנשים המתאימים, לרבנים המתאימים, לדיסקים המתאימים, לבתי כנסת המתאימים, לישיבות המתאימים. תעזור שאשתי והילדים ישתפו פעולה. צריכים להתפלל על כל דבר, לדפוק מסמר בקיר, צריכים להגיד ריבונו של עולם תעזור לי. מה אתה לוקח את זה כמובן מאליו? בן אדם מפקשש במילימטר נשברת לו האצבע. שישה חודשים לא יכול לכתוב, לא יכול לעבוד, אפילו לקנח בשירותים הוא לא יכול, מחילה מכבודכם. חיים שלו נהיו גיהנום מלדפוק מסמר בקיר. כל דבר צריך להגיד, ריבונו של עולם תעזור לי. תנועה, אבא, סתח את הדרך. דבר עם הקדוש ברוך הוא. כמה שאתה מדבר עם השם יותר, יותר מצוות. כל פעם שאתה חושב על השם, כמה טוב השם, כמה עוזר לי, נתן לי אישה, נתן לי בית, נתן לי ילדים, נתן לי בריאות, נתן לי שכל, דדדדד, כל המחשבות האלה זה מצוות יותר מלהניח תפילין. יש שש מצוות מהתורה שהן במחשבה. כל שנייה ושנייה אפשר לקיים אותן. רק מלחשוב על השם, איזה מלך, תראה איזה עולם, תראה איך הוא מגן על עם ישראל. 70 זאבים עומדים עלינו לחלותינו, איזה נס, איך אנחנו שורדים פה בביצה, מוקפים בכל הזאבים האלה. כל פעם ופעם, רעידת אדמה, איטליה, מאות הרוגים. סין, אלפי הרוגים. איראן, 70 אלף הרוגים. הכל כאן, איך אומרים, עם מעצור. מעצור. איי, מה אני אגיד לכם? יש שאלות לפני שמסיימים, כן. אתה לא בן של התליין? שלא נסתבך איתך בטעות. אבל יש לי אחים, יש לי כיסים, יש לי משפחה שאני רואה שהם קצת סבדו מהדרך, אני אגיד איזה דברים הם עושים, שיחס חלילה לא לקטרג עליהם. יפה. שאני רוצה, שאני אומר להם מוזי שהוא קצת עצה, לא תראה משהו, טיפה מזבזק להם לערוץ הידרות, הם ישר מורכים, לא יכולים לראות את הטלוויזיה, לא יכולים כלום, תעזוב אותי אתה בשטויות. מה אני יכול לעשות כדי טיפה לקרב אותם? אני אגיד לך, דעתי היא להתחיל להיכנס לוויכוחים עם חילונים, קרובים, אחים, הורים וכו', לא כדאי. מה שכן כדאי, להתחנן אליהם להקשיב לדיסק תורה ומדע. יש סרט, או תכלית החיים או תורה ומדע, שניהם חזקים מאוד. להגיד להורים או לאחים, אתה יודע מה, אני לא מדבר איתך יותר בענייני דת. רק דבר אחד אני מתחנן אליך, את הסרט הזה רק בשבילי תראה, זהו. רק את זה תראה, אתה תראה איזה שינוי זה עושה להם בחיים. היום כשהיינו בירושלים, הבת דודה שלי אמרה, היא אומרת לי, אתה יודע, הסרט שלך תכלית החיים, כמה בחורים שירדו מהדת, חזרו חזרה לדת בגלל הסרט הזה?
זה עורר אותם חזרה לשמור מצוות. התחילו להיות מחלל לשבת כבר. היא אמרה, רק ממה שהם מכירים, זה עשרות, עשרות. הבת שלה אמרה, כל המדרשיה שלנו, כל הבנות שהתקלקו, כולם חזרו בתשובה. לא כולם, אבל הרוב. רק מהסרט הזה לבד. אז אם על דתיים לשעבר, שזה יותר קשה לקרב אותה, זה עובד, אז תאמין לי, עובד על כאלה שבחיים לא למדו כלום. רק זה הדרך. כך, רק אני מתחנן, אני אשלם לך על הזמן שלך. שווה לך מהעשר, להגיד לאחיך, הנה, שלוש שעות שף, תראה, אני משלם לך עליהם. כן. כן. אתה מבין? כן, אז מה? כן, לקנות אותם. כל העולם קונים את, כולם קונים את כולם בכסף. בוסים קונים פועלים בכסף, פועלים קונים, קונים את הילדים בכסף, קונים נשים בכסף. הכל זה כסף היום, זה לא בושה, זה העולם. איך יש ממשלה? בכסף. בלי לתת לחרדים כסף לישיבות, הייתה ממשלה לביבי? לא. למה ביבי בשלטון? נתן כסף, זהו, זה העולם. ככה השם עשה, כסף, by the way, זה נקרא ממון, זה, קוראים לזה ביהדות דמים. דמים, זה חיים ומוות, זה לא צחוק. צריכים לדעת איך להשתמש בכסף. עוד שאלות, כן. היה לי ויכוח עם מישהו מהקהילה של הקדושים העבריים. כן. שהוא אמר, הוא לא מקיים את המצוות של היהדות, שהוא עברי. הוא שאל אותי שאלה, והוא אמרתי לענות עליה. מתי הפסקנו להיות עבריים והפכנו להיות יהודים? כי הוא... במתן תורה. אברהם אבינו, כתוב עליו אברהם העברי, שהוא היה מעבר אחד של התורה, וכל העולם היה מן העבר השני עובד אלילים. ביום שקיבלנו תורה, התחילה היהדות, באופן רשמי. האבות, היה להם דין של בני נוח. אברהם, יצחק, יעקב, היהדות עוד לא התחילה באופן רשמי, רק הם היו משפחת העברים, מלשון אברהם העברי. זו התשובה. ולכן, ביום שקיבלנו תורה, התחילה היהדות, ואנחנו מחויבים בכל מצוות התורה, וזה כבר לא, אין נפקא מינה כבר למילה עברי יותר. עכשיו זה יהודי, זהו זה. ולמה קוראים לנו יהודים, אתה יודע? אם שואלים אותך, תגיד במילה אחת מה זה כל היהדות. איך אפשר? יש עשרות אלפי ספרים ביהדות. איך במילה אחת? מילה אחת שהיא כל היהדות. מה היא? המילה מודה. המילה מודה בלשון הקודש יש לה שתי משמעויות. אחד, מודה על האמת, ושתיים, מלשון תודה. מודה, אני מודה לך, אני מודה שאתה צודק. שים לב, אותה מילה, שתי משמעויות. זה כל היהדות. מה השם רוצה מהיהודי? תמיד להיות אמיתי, להודות על האמת, לא מה שנוח לי. מה האמת? אתה צודק, התורה האמת ואני לוזר. זה אתה לא שומע. לא, תוכיח לי מי אמר, מה פתאום, הנה המדענים הוכיחו, סיפורי סבתא. לא, מה להשקיט את המצפון? לא, תבוא תגיד, אתה צודק כבוד הרב, תורה אמת, משה אמת, תורתו אמת, השם אמת. אני אפס. התאוות הכריעו אותי, מה אני אעשה? תפלל עליי. אולי אני אצא מהחושך, אני אצא מהסם הזה שנקרא חילוניות. זה אדם אמיתי לפחות. לא שומע מצוות, אבל איש, איש אמת, לפחות אומר את האמת. או שבן אדם אומר לך, תשמע, אל תעשה איתי ביזנס, אני לא אדם ישן, כואב לי עליך, לך, עזוב, תמצא מישהו ישן. לא נעים לי ממך, אמר לי איזה פעם מישהו. תשמע, יש לי יצרה בכסף, לא כדאי לך להתעסק איתי. אני כבר אתעסק עם הגויים, אני כבר אותם מתכנן. לא נעים לי ממך, עכשיו אני פתאום היצרה יקפוץ אותי, מה אני עכשיו אתחיל עם רבנים וזה, עזוב, לא רוצה. אבל אמרתי, לא, לפחות אתה איש אמת. מודה על האמת ומודה מלשון תודה. כל דבר תודה, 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 זה כל התפילות, כל... הכל תודה, שירות ותשבחות. שים לב כמה זה חשוב לא להיות כפוי טובה. רוב האנשים הם כפויי טובה, לא מעריכים כלום. כמה הבני האדם מעריכים שהאישה מבשלת להם ומאכילה אותה ומחבסת ומאכילה את הילדים ומלבישה אותם והולכת לקניות והולכת לבנק. כמה פעמים בעל אומר לאשתו ביום תודה על כל מה שהיא עושה? כלום. פעם בשנה, יום האהבה. קונה לה פרחים או איזה טבעת, יאללה, יצא לי ידי חובה. אתה יודע, יש אנשים אומרים, למה אתם הדתיים לא חוגגים את יום האם? מה התשובה? אצלנו כל דקה בחיים זה יום האם. כל שנייה צריכים להודות לאמא, אבל צריכים פעם בשנה שיהיה יום לזה. יום האם, יום האב. אצלנו התורה אומר כל רגע לכבד ולהוקיר טובה וכו'. עוד שאלות. שם בסוף. נגיע גם לצד הימני, נו. אני רוצה לדבר. אני
העימות שהיה לך עם היהודי הרפורמי, אם אני לא טועה, בעניין בריאת העולם. כן, ברהמי קוראים לו. מעצב אופנה ידוע בארצות הברית, ברהמי. עכשיו, הבסיס, עיקר הוויכוח שהיה ביניכם, זה כמה מדענים יש מכאן וכמה מדענים יש מכאן. כן. ואני התפלאתי, השאלה שלי, מדוע לא השתמשת במדרש שאומר שאלוהים ברא עולמות והחריבה? שזה יכול להיות בהחלט מעט 3,700 שנה. אני אסביר לך מה הנקודה. שמתווכחים עם אתאיסטים וחילונים, הדבר האחרון שאתה רוצה זה להשתמש במדרש. כי הם לא מאמינים לתורה, אתה רוצה שיאמינו למדרש? את הרעיות שהתורה קיימת. חכה, חכה. להוכיח שהמדרש זה מבורא עולם אי אפשר, זה צריכים להאמין. להוכיח שהתורה מבורא עולם זה לוקח 5 דקות. זאת אומרת, אם אני מביא לו ראיות מהתורה והוא יערר עליהם, אני מוכיח לו שאת התורה, אדם בשר ואדם לא יכולה לכתוב. אבל המדרש, זה או שאתה מאמין שזה חלק מהתורה או שלא, זה עניין של אמונה, אתה מבין? אני תמיד שיטתי להביא ראיות שאי אפשר לערר עליהם. יש לי הרבה ראיות אחרות, אני לא משתמש בהן. לעולם לא תשמע בדרשות שלי מדרשים שנשמעים מוזרים. זה בישיבות, זה מתאים לתלמידי ישיבה שהם כבר יודעים, התורה אמת. כל מדרש שהוא תמוע, בחיים אני לא מביא אותם בדרשות. כי התפקיד שלי הוא לחזק אנשים, לא להכניס להם עוד יותר קושיות. כי בן אדם שאין לו את כל התורה, דברים שנראים לו מוזר, הם מדליקים לו אור אדום. הנה, זה לא הגיוני זה. אתה הבנת? לכן אנחנו קודם כל מוכיחים לו שהתורה היא אמת, ממילא אחרי זה הוא כבר מבין שהכל אמת. כן, שאלות באנשים. כן. אף אחד לא יודע מתי יבוא משיח, אבל אנחנו בדור שכל הסימנים מראים שזה יהיה בדורנו. מתי בדיוק לא יודעים. השם הכביא את זה, הוא לא רצה שאף אדם ידע תאריך. עוד שאלות, נו... כן, שם למעלה. דיברת פעם על הכוכב שמתקרב לכדור הארץ. כן. פלנט אקס. כן. שמות ביובל עובדיה, הוא כל הזמן עוקב... אני אגיד לך מה הבעיה בדברים האלו. יש בארצות הברית מיליונים של קונספירציות. מגדלי התאומים, הממשלה הפילה את זה, ממשלת ישראל, בן לאדן, כל מיני סיפורים, רצח קנד, כל הזמן שמעון פרץ רצח את רבין, אין סוף לקונספירציות האלה. ייתכן שחלק מהם אמת, אני לא אומר שלא. אבל אם אנחנו נבנה את העתיד שלנו על כל מה שאומרים באינטרנט, תאמין לי שלא נגיע רחוק. לכן מה אני אומר? באמת ראיה מוכחת אין. בסרטונים אפשר לביים הכל, הכל. אומרים, אתה יודע שיש הרבה מדענים שאומרים שאף אדם לא הגיע לירח, זה רמאות של נאסא. יותר ויותר מדענים אומרים שזה מבוים היה באולפן. לא נחתו על הירח מעולם. מדענים גדולים, אבל כל העולם מתרגש. איך קראו לו? אנדרסון? איך קראו לו זה שירד בירח? איך? אמסטרונג, אמסטרונג. אתה שומע? אז כל העולם מתרגש. תאר לך שבסוף יביאו ראיה באמת שזה היה מבוים. הדגל לא יכול לעוף בירח. יש, בקיצור, בוא לא נתמקד בזה. יובל עובדיה, אני זכיתי לקרב אותו בתחילת דרכו. הוא בא להרצאה שלי במנהטן, הוא היה חילוני גמור. באותו לילה, אחרי השיעור, הוא קיבל הלם. הוא עמד, דיבר איתי במטבח איזה שעה, אחר כך הבאתי אותו אליי לשבת. בסוף השבת, אחר כך הוא גם הלך לסמינר, אבל בסוף השבת הוא כבר אמר, הוא היה עושה סרטים. הוא עשה סרט שהתקבל ל-HBO, אמר, אני נותן את הסרט לעורך דין, לא רוצה ממנו רווחים, זה סרט לא צנוע. אני עולה לארץ והולך לישיבה. אני אמרתי לו, רגע, יובל, לא יותר מדי מהר. רק חזרת בתשובה, תוך שבוע, שבועיים כבר ישיבה. אומר לי, תשמע, אני בן 36, אני עוד רווק, אני לא רוצה לבזבז זמן, בזבזתי מספיק שנים מהחיים. אם זה אמת, זה עד הסוף. עלה פה, נכנס פה לישיבת נתיבות עולם, שזה ישיבה לקליברים בבני ברק. תוך תקופה קצרה, אני באתי לארץ, עשיתי את שיעור הראשון שהסרטנו בבית של ההורים שלו, אינפורמציה אלוקית, זה הסרט הראשון בתולדות העם היהודי להחזרה בתשובה. זה פתח את כל מה שאתה רואה היום. כל העשרות אלפי סרטים, זה אינפורמציה אלוקית, זה היה רעיון של יובל, הוא היה עושה סרטים. היה לו קופסה גדולה כזאת, לא היה כמו תוכנות של היום. היה לו מין קופסה כזאת בוקסה,
היית צריך לראות איזה פרימיטיבי הסרט הזה הוכן, זה היה בבית של ההורים שלו ברמת גן, זה דרשה של 4.5 שעות הייתה, את כל השכונה הוא הביא, כל המשפחה על הגג שלהם ברמת גן, הוא חתך את זה ל-72 דקות, קראנו לזה אינפורמציה אלוקית, ובסוף הפכנו את זה ל-Divine Information, שזה השם של האתר שלי, שהשם עזר, שזה נהיה אחד האתרים הכי פופולריים בעולם, לא היהודי, בעולם כולו. זה אתר שיש לו מיליונים של אנשים שנכנסים. וכל זה היה ההתחלה, האינפורמציה האלוקית. אבל אני אומר כזה דבר, יובל לשיטתו, הוא רואה דברים, הוא מקבל אותם, הוא עושה סרט, הוא משוכנע בזה ב1,000,000% שזה עומד לפגוע ליד כדור הארץ, ויהיה אסונות, במיוחד בארצות הברית, וכולם חייבים לעלות לארץ. נכון, אבל אני אומר כזה דבר, אני כבר שמעתי כל כך הרבה קונספירציות לא פחות משכנעות, ואף אחת מהן לא יצא לפועל. דרך אגב, גם הקונספירציה הזאת, הם אמרו שבפורים יהיה בלגן גדול בניו יורק ובלוס אנג'לס, ולא קרה כלום בפורים. נאסה לא יוצאים בהצהרה רשמית, תמיד בצורה מחתרתית. אני לא אומר שזה שקר, כי אני באמת לא יודע. ייתכן שיש בזה אמת, איך אומרים, שיגיע הזמן, נדע. דבר אחד אני רוצה להגיד לך, בנביאים כתוב שהמשיח יקבץ את כל נדחי ישראל ותהיה תקופה קשה מאוד בעולם. משמע אלה שיחיו בחוץ לארץ הם לא בסכנה יותר מאלה שחיים בארץ. בנבואות מוכח, אני יכול להראות לך, שעד רבה לפי הנבואה של זכריה בארץ יש את הסכנה הכי גדולה. תקרא שם, כתוב מה שיעשו בירושלים. שאנשים יברחו למדבריות ויאנסו אותם ויהיה פה נורא והיום ועד שהקדוש ברוך הוא יתערב יהיה תקופה קשה מאוד פה בארץ. אז בוא נגיד לא נלך לא לכאן ולא לכאן. איך זה יהיה? איך הרמב״ם אומר? כל אלו הדברים לא ידע אותם האדם איך יהיו עד שיהיו. ומה עוד כתוב בחז"ל? תיפח רוחם של מחשבי הקיצים. כל אלה שנותנים תאריכים, בתאריך זה וזה, המשיח מגיע. זה נגד הדין, אסור לעשות את זה. רק מה? צריכים לעשות תשובה. אני אומר לך, אני מבטיח לך דבר אחד. מה שיקבע אם נשרוד או לא, זה לא איפה נהיה, זה איך נהיה. תזכור, תחיה ביפן, תהיה באירופה, תהיה בארצות הברית, תהיה בישראל, זה לא קריטי. מה שכן קריטי, תהיה שומר שבת, תהיה עמל בתורה, תהיה איש ישר, תהיה נקי כפיים, תהיה כל הדברים שהתורה מחייבת, זה חשוב. פה תנצל, לא תהיה ככה, חס וחלילה. לא צריך להגיד לך מה... הילדים שלא שומרים שבת, חלק מהם ינצלו בגלל שאין להם מושג למה הם חיים בכלל. הם לא מבינים מה זה שבת. זה מי שישלם את המחיר זה ההורים שלהם, או הסבות שלהם שבאו לכאן דתיים וירדו מן הדרך. מישהו חייב לתת את הדין על זה. הילדים האלה גידלו אותם עם טלוויזיה ותועבה בפנים, והם לא יודעים שום דבר מהחיים שלהם, לא מכירים שיש בורא לעולם. אז מי שחוזר בתשובה, שמצפה ממנו, יודע את האמת, כן. הבעיה יותר גרועה של אנשים. אנשים? הבחורות? מה הבעיה עם אנשים? כאילו, חוסר צניעות? מה? אתה מנסה, אתה מנסה להילחם עם זה. אתה מנסה, אתה מנסה. פתאום פקע את הדין. החוסר צניעות זה באמת בעיה גדולה. העולם נהפך לסדום ועמורה. שגבר הוא סותר, יש לו סטייה. הדרך היחידה, אתה צודק, הדרך היחידה לשמור על העיניים באמת בדור הזה זה להיות מקושר עמוק וחזק לתורה. מי שמקושר חזק לתורה יש לו את כוחות הנפש, מי שלא נכשל בראיות אסורות. לא, מי שמקושר חזק לתורה או הקדושה של התורה מצילה אותו מהתאווה הזאת. אני אספר לך סיפור קצר. יש איזה בחור שהיה מאמן כושר, היה, אתה יודע, נראה כמו מר עולם. הוא בא לישיבה אצלנו באמריקה במונסי, בחור מאוד נאה ושרירי כולו. הוא התחיל ללמוד בעמל וממש נהיה מכור לתורה. אחרי כמה זמן הוא הכיר איזו בחורה מאוד יפה והוא התחתן איתה, ויום אחד הם באו אליי לשבת ואני רואה שאשתו לא שמחה, פרצוף עצוב, ואני רואה שהיא רוצה לדבר איתי. היא ניצלה את ההזדמנות שהוא הלך, הוא לא היה בחדר, ואמרתי לה, יש, כן, מה הבעיה וזה, אז היא אמרה לי, אתה יכול לדבר עם בעלי? מה הבעיה? עלה צדיק גמור,
כל היום לומד תורה 18 שעות ביום. היא אומרת לי, אני לא יודעת, אולי הוא לא אוהב אותי יותר, אני לא יודעת מה הסיפור, מה קרה? הוא לא נוגע בי. הפסיק לגעת בי, לא מקיים איתה יחסים, שום דבר, חוזרת מהמקווה, לא. הוא בספרים וזהו. אמרתי לה, מה, הוא מדבר איתך לא יפה, משהו? לא, לא, פשוט בעולם שלו. כאילו, אתה יודע, אני ואנחנו חיים, אבל הוא בספרים, בתורה. אז אני באתי אליו, אמרתי לו, מה קורה איתך? מה חסר לאשתך וזה, למה? אמרתי לו, אתה לא אוהב אותה? טעית בשידוך? לא, מה פתאום, אישה צדקת. עזוב צדקת. יפה בעיניך או לא? כן, בטח. הכל בסדר? היא לא מגילה אותך, לא עשתה איזה מה? לא. אז למה אתה לא, אתה לא יהיה לך יחסים איתה? מה ענה לי? אומר לי, מה אני אעשה? מרוב שאני עמוק בתורה, אין לי יצר הרע לזה יותר. הרג לי את היצר. וזה בן אדם רציני, הוא רק בתורה, לא בטלוויזיה, לא ברחובות, רק בתורה. אין לו יצר להיות עם אשתו חודש, חודשיים, שלוש, אישה יפה, לא תגיד עכשיו. תראה כמה הכוח של התורה להרוג את היצר הזה. אמרתי לו, אין ברירה, אתה חייב להוריד את הווליום של התורה. אין מה, אתה בן אדם, אתה לא מלאך. ברוך השם, היום הם זוגיונים, ברוך השם. כן. כדאי להתלבש בשיטה של הדתיים לפי כל מקום ומקום, כי זה מגן עליך מעבירות. אני אתן לך ראייה. אני אתן לך ראייה. בן אדם שלבוש ג'ינס עם חורים, חולצות אופנתיות, כיפה סגולה, נכון? אז ברחוב זה מונע ממנו להיות רדאר? לא מונע ממנו. אבל בן אדם לבוש ציציות בחוץ, שחור לבן, כובע, לא נעים לו. חילול השם, בושה. לא שהוא לא רוצה להסתכל, תאוות יש לכולם. אומר איך אני אסתכל כולי ככה, נראה ככה, זה שמירה. לא סתם עשו את הלבוש הזה, זה לא, ללבוש עצמו מפני עצמו אין שום משמעות. נכון, מי שלא בדרגה הזאת, הוא לא יכול לקפוץ לדרגה הזאת בחודש, חודשיים. זה בדרך כלל בני הישיבות, הוא לומד תקופה בישיבה. מי שלא ברמה הזאת, זה מגוחך אם הוא פתאום ישים כובע ומתלבש עכשיו כמו... עוד מעט תלבש גם את הגלימה של הרב עובדיה. אני אומר ככה, תשמע, כדאי להתלבש אלגנט בלי כל קשר, כי זה יותר מכובד. יותר מכובד. גם תשים לב, אם אתה בא לרעיון עבודה עם ג'ינסים חורים, עגילים, כל מיני דווח קרעים וכל מיני קשקושים על החולצה, אף אחד לא ייקח אותך ברצינות. תבוא חולצה אפילו תחלת, חולצה אלגנטית, איזה ג'קט, לא חייב שחור. מכנס אלגנט, נעליים אלגנטיות, בלי קשר לדעת. ישר הסיכוי שלך עלה ב-80% קבל את העבודה. כי אפילו הגויים מבינים, זה בן אדם מכובד וזה... מהרחוב, הבנת? אז זה כבר טוב, כי זה כבר יותר חידוש השם, יותר מכובד, אתה מתלבש יותר אלגנטי, זה בלי קשר לדת. עכשיו, אם בן אדם מתחיל להתחזק בתורה, כדאי לו גם שיהיה לו כיפה שחורה, כמקובל בעולם החרדי, ואם אפשר להתלבש רק לבן, עוד יותר טוב, במיוחד בשבת. איך אומרים? עם הזמן להתקדם. לא כדאי להיות 20 שנה ועדיין ג'ינסים חורים. זה לא מכובד, בוא נה 20 שנה, אתה בן של הקדוש ברוך הוא, עדיין אתה מתלבש כמו האיפים בוויליג'. לא אני. לא אתה, אני יודע. לא, אני במקרה מכיר אותו כבר איזה 40 שנה כמעט. כן, גינה. יש לי עניין, כאילו, לא, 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 נכון, נשים שילמדו גמרא לעומק בעיון, זה באמת סכנה בשביל העם, כי הן מתמכרות לזה. זה דבר ממכר, כי נשים מבחינה רוחנית הן ברמה יותר גבוהה מגברים. ואישה שתתחיל להיכנס לגמרות, ובמיוחד אם היא פיקחית וחכמה, היא לא תוכל יותר לתפקד כאישה, לא כאימא, לא ככלום. היא לא תוכל. לכן אמרו, כל המלמד את אשתו, גמרא, התורה, הכוונה, התורה שבעל פה, כאילו מלמד אותה טיפלות, שהכוונה מלמד אותה דברים שאסור ללמד. למה? היא יכולה ללמוד פרשת השבוע, מוסר, הלכות, אין בעיה. יש בה את הרצון ללמוד משהו יותר. אני יש בי את הרצון לעוף. זה היה חוסך לי הרבה כסף בטיסות והצבים וזה. יש לנו הרבה רצונות.
אני אתן לך דוגמה. יש אחת שלמדה, קראו לה ברוריה. אשתו של רבי מאיר. היא הייתה ברמה של התנאים, מתווכחת איתה. את יודעת מה היה הסוף שלה? מה היה הסוף שלה, את יודעת? למה היא התאבדה, את יודעת? היא עמדה לשכב עם גבר, תלמיד של אבא של בעלה, שהוא היה ערב. הוא שלח לה איזה תלמיד, התחיל לדבר איתה, הפיל אותה בפח, וזה היה הסוף שלה. לא יודע אם זה היה בגלל שהיא הייתה מלומדת. לא, נכון. לא יודע אם זה היה בגלל שהיא מלומדת, כי היא עכשיו זלזלה בחכמים בגלל שהיא הייתה ברמה שלהם. והוא אמר לה, את מזלזלת בדברי חכמים, את תראי שבסוף החכמים יהיו צודקים. וזה מה שקרה לה בסוף. בקיצור, אנחנו לא מעניין אותנו מה ההיגיון שלנו אומר. מעניין אותנו מה התורה והחכמים אמרו. והחכמים לא ממליצים לאישה להיכנס לתורה שבעל פה, או לקבלה. תלמדי מוסר, חומש, רש"י, חגים, הלכות. תאמיני לי, יש מספיק לשנים רבות מה ללמוד. וגם כן זה מעניין מאוד. גם הלכות מאוד מעניין, וגם חומש מאוד מעניין, וסיפורי צדיקים מעניין, ונביאים מעניין. בישיבות של הבנות לומדים נביא. זה ממש כמו סרט. דוד ושאול, והנביא הזה, וזה ככה רדף אותו, ובאו החיילים, ו... ספרים מעניינים, לא חסר מה. אני רוצה להודות לכם, תודה רבה, תודה רבה למארגנים. נא להירשם, פליז, להירשם למספר הזה, לשלוח טקסט, לקחת דיסק און קי. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא חפץ למען צדקו יגדיל, תורה ויאדיר. רפואה שלמה למדלן בת מסעודה, שנשלח לה רפואה שלמה. ברוכים תהיו. דור ההמשך, ברוכים תהיו. תודה רבה לך, בזכות הדיסקים שלך אני מאוד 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 חזקתי, וגם זה לימד אותי לחזק אנשים אחרים, ויש עוד כמה בונוסים. אשריכם. ברכה והצלחה, תצליח בכל. ברכה והצלחה בכל. ברכה והצלחה בכל, אשריכם. ברכה לאישה ולילד. ברכה לך ולכל המשפחה. ברכה, תצליחו בעזרת השם. ברכה והצלחה לכולם. רפואה שלמה איתנים.